Eilen ma sei m nei sulel. Kar tower ichte Mohe moioit zu Aem mat Saem a Pichen, We elem mat AEM nomooit zu euien. Na ja do a teu an Niri a to a beët le Kolulklawe zouel maer be mé raier maoue ze a. eben Adam bela as Sa ma komploini kar a ze a war. בגלל שפגשתי אדם פלוני, קרה כזה דבר. בגלל שדיברתי כך וכך, קרע לי כך וכך. אוי, אם לא הייתי נוסע לשמה, <coughs> זה לא היה קורה. אז התירק התירקן, איזה מעשה בני ישראל לדעת שכל ומעשיהם זה על פי השם. על פי השם. מה הפירוש על פי השם? ידעו בה יתב לב, אני <coughs> אומר את זה גם, שכאן כלל ישראל עברו במבייס מסורס תפוחי שוינס ומשינס, הגיעו למורו מים מרים, מים מורים, מרים, הגיעו לאלים מים מתוקים בשבעים תמורים. אז אינדם לא יכול לחשוב, אוי oui, חבל שנסעתי למורו, אם לא הייתי נוסע למורו, זה לא, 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 לא היה לי כזה קשה. מקום אחד הגיעו, בכלל לא היה מים, מקום אחד מים מרים, מקום אחד מים מתוקים. האחד שלא לא מאמין הפרוטיס, אז יכול לחשוב, בגלל שהגעתי למוקם פלוני, לכן קרה לי כך וכך. בגלל שהגיע למורו, לכן היה מים מורים. בגלל... אז האמץ הוא בא מוישה רבנו וכותב הפוך. כתוב ויכתוב מוישה מצועיים למסעיים על פי השם, ואי למסעיים למצועיים. <laughs> אז הוא אומר ככה, אם שמתם לב, יש כאן כפל לשון והיפוך לשון. ויכתוב מוישה מצועיים למסעיים על פי השם, ואחר כך ואי למסעיים למצועיים. מה, מה כפל הלשון? מה הפך הלשון? זה אומר ככה, הוא אומר שמויצועים זה מה שקורה לבן אדם, כתוב פסוק ביהושיעה כל המויצוס אויסום מה שקורה לבן אדם זה נקרא מויצועים, מה שמוצא אותו, קורא אותו ואיכתב מוישס מויצועים למה קרה לך כזה דבר מים מורים? כי למעשה על פי השם בגלל שהיה צריך להיות מויצועים לכן נסעת שם על פי השם לא שתגיד שאם לא הייתי נוסע למורו לא היה לי מים מרים, אלא הפוך ואירתב מוישה אסמויצואיין בגלל שצריך לקרוא לך מים מורים לכן למסעיין על פי השם נסעת שם על פי השם ואי למסעיין למויצואיין אומר בגלל שיש כאלו חס וחלילה שחושבים שבגלל שנסעו לשם לכן מצא אותם חס וחלילה לחשוב ככה ואירתב מוישה אסמויצואיין שלמה זה קרה לך? אסמויצואיין בגלל שזה היה צריך למצוא אותך לקרוא לך לכן למסעים על פי השם, לכן נסעת שם על פי השם. ואי למסעים למוצעים, אומר, שחס וחלילה מלחשוב שבגלל שנסעתי לכן זה קרה לי. וחס וחלילה לחשוב, זה התיאוריקה ניצחת. להבין שזה ש... מוצעים, בגלל שזה היה צריך לקרוא, לכן למסעים על פי השם, נסעת שם על פי השם. בגלל שעכשיו צריך להיות מים מתוקים, לכן נסעת עכשיו לאיילן. בגלל שהיה צריך להיות מקום שאין מים, לכן נסעת לרפידים. בגלל שהיה צריך להיות עכשיו מים מרים, נסעת למורו. ואיכתב מוישס מויצועיים, בגלל שהיה צריך לקרוא לך, לכן למסע עם מלכי מסביר את זה על דרך מושל. אומר ככה, שהיה איזה עבד נאמון למלכי. עבד נאמון. שהמלך אמר לו, תקום ותישא באונייה. מחר בשעה הזאתי תיקום נסע ל, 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 לארץ ההוא, תיקום נסיע למדינה רחוקה. הוא הגיע שם לאונייה, הוא שומע שהוא איחר בדקה, בדקה לפני דקה האונייה יוצאה. מה יהיה, מתי האונייה באה? לא, כאן אין כבר אוניות. אתה צריך לנסוע לנמל בעיר אחרת, ושמה גם רק מחר יהיה. צריך עכשיו אוטובוסים וטלטולים לעיר אחרת, ושמה רק מחר. ואונייה אחרת, מורה צערות ראשו, מה זה היה, צריך? הכל בגלל שאיחרתי על דקה, איחרתי בדקה, זה לא, זה כל הסיפור הזה מיותר, כי המלך רק אמר לי לנסוע לשם, אם הייתי מגיע בדקה לפני כן, לא הייתי צריך לחכות למחר, וטלטולי דרך לנסוע למקום אחר, ופוטובוסים, וכל הסיפורים האלו, עצוב וכעוס על המצב, אבל אם אחד מוסיף לו עוד מילה, אותו סיפור אבל עוד מילה, המלך אמר לו לנסוע לתפוס את האונייה ולנסוע למדינה ההוא והוא מגיע והוא שמע שהוא איחר בדקה כאן אין אוניות רק למחרת בעיר אחרת אבל הוא שומע עוד מילה אחת שהאונייה איחרת בדקה כי המלך אמר שהאונייה תצא כי המלך רצה שתאחר בדקה כי המלך רצה שתקום ותיסע לעיר אחרת ומשם תיסע למחרת כל הכעס והעצמאות יורד אין, הכעס אין, למה? כי הוא שומע שהמלך אמר את זה. למה אני בכלל לא נוסע למדינה ההוא? בגלל שהמלך ציווה עליי. רק בגלל זה אני נוסע. בגלל שהמלך... אז אם המלך רוצה בגלל איזה סיבה שהוא, שוודאי המלך מתכוון רק לטובתי, יש לו, יש לו איזה סיבה. בגלל איזה סיבה הוא רוצה שאני... הוא רצה שאני אהכרת את האונייה, ולכן הוא אמר לאונייה לצאת. אז כבר הכל קל לו. קל לו לנסוע לעיר אחרת, וקל לו באונייה אחרת. הכל ירד. למה? כי שמש איזה... הוא שמע שזה הפוך, כל תיכרות תוסיף שמחה על שמחתו, למה? כי הוא יודע, למה אני עושה את זה? רק לעשות רצון המלך. ואם אני שומע שזה רצון המלך, אז אני עושה את זה בשמחה? זה אומר, זה הפירוש בפסוק. ואיכתב מושעס מצועים, למה זה מצא אותך? למה איחרת את האונייה? איחרת את האונייה, איחרת את הבוס, איחרת את המכולת, איחרת את הבנק, איחרת את הרופא, איחרת את העסקן, איחרת את כל דבר, איחרת את המטוס. ואיכתב מושעס מצועים, למה איחרת? כי למסיים על פי השם, כי הקדוש ברוך הוא רצה שתאחר, כי הוא רוצה שאתה תיסע במטוס אחר, והוא רוצה שתאחר את הבנק, והוא רוצה שיהיה... כי למסיים... למה המצואיים? למה זה קרה לך? כי למסיים על פי השם, כי הקדוש ברוך הוא רוצ... ש... משגיח עליך, ואשגור את פרוטס מיילה, והוא מסדר דרכיו, והוא מסע אותם. והוא רוצה שתאחר. <coughs> ואי והנה מסיים למצואיים, שחס וחלילה מנחשוב שהמסיים לכאן ולכאן זה למצואיים בגלל שקרה לך. עבד יכול לחשוב שלמה אני נוסע לעיר אחרת ולמוניה אחרת בגלל שקרה לו חס וחלילה הוא יכול לחשוב באילה מסעים שהוא נסע לשם למצואיים בגלל שקרה לו שהוא איחר רק הפוך, להיכתב מוישה זה מצואיים למה למה, למה איחרת? כי למסעיים על פי השם כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתאחר האחר ותיסע במדינה בעיר אחרת איך אמר היה מינטי עד אז בירושלים הוא אמר ש... הוא אף פעם לא יחייב אוטובוס. תמיד הוא הגיע, הרבה זמן לפני האוטובוס הבא. הוא אף פעם לא יחייב אוטובוס. כשבן אדם ידע ויחיה בזה, אז פרסמס כותב, שכאילו מדרש אומר, המדרש אומר, שקדוש ברוך אמר לישראל, שגדוי עולם ברחו מהשונאים, משונאיהם, כמו, אומר המדרש, יעקב שנמלט מעשף ברח. אבל אתם, אומר המדרש, אתם כלל ישראל, כל אויסון ארבוים שונו שעשיתם במדבר, לא הנחתי אתכם לברוח. לא הנחתי אתכם לברוח, אלא הייתי מפיל שונאיכם סונ... לפניכם במה שהייתי מכם. הפלתי את כל השנים לפניכם. אומר הספסמס, מה, מה המדרש רוצה להגיד? אומר ללמד כלל כל גדול. אמרנו שאומר, הקב"ה אמר למשה כסוי וסמסוי, אז תכתוב את המסעות שנוס ישראל ועמיד בו, כדי שיהיו יהודים מניסימוס יסידרם, שלא נתתי להם לברוח, אלא הייתי מפיל את כל השנאים לפני כן. אומר הספר זה בא להגיד כאן כלל גודל, לפתוח בשם, לפתוח בשם, שתיבשע בתור חצור, שמתור חצור אתה תיבשע, הוא אומר מן המיצר קראו סיכו הוא אומר, לא לברוח מהצור, אלא מן המיצר, מהצור, שם אני קורא לקדוש ברוך שישיע אותי, משם הוא יפתח, תפתח בו. בתורך הצור הוא יפתח בו. הוא חושב שאתה צריך לברוח, הקדוש ברוך הוא אמר לך, אתה לא צריך לברוח, לא צריך לברוח, אלא מן תורך הצור אני, אני משאיר אותך. מן המיצר קורא סיכו, לא לברוח מהצור, אלא מן תורך הצור לכל השם שיושיע. הוא אומר לכן לא קוראים את הפרשה הזאת בבין המצורים, שבאותו הזמן נסגר הבריחה מבני ישראל. לא? לא היה לאן לברוח, ושכל רדפי הוסיגו בין המצורים. אז הוא אומר, אילו היו זוכרים בני ישראל לפרשת המסורי, והלקח שנלמד מזה, כמה ניסים נהיה בתוך המדבר, אז הגשבוך היה משיע גם בתוך המצר היה משיע להם, גם בתוך המצר. אומר זה אבוי די בימים האלו, להתחזק בהם מיני בקהל חוי, אשר אימו יו יונוכי בצורו וביהו יושעני וגולעי אינס. אז פרסמס מסיים על זה, שזה לא מדבר דווקא לגולס הכלל אלא מאסר, גם, גם גוליס הפרט, המדרש הזה. הוא כותב, כל עץ, הרי כאן נסגר הבריחה והקדוש ברוך הוא הושיע אותם מתוך הצהריים, הפיל צונעים מלפני כן למה? כי לא היה מי לצעוק, רק לקדוש ברוך הוא אז הוא אומר, בכל עץ, אומר אספס אמס בכל עץ שנסגר הדרך בפני איש ישראל, רואה, נסגר עליו הדרך צריך ישועה גדולה ונסגר הדרך אם זה, אם זה בזה, אם זה בזה, אם זה בזה, בכל העניינים נסגר הדרך, בכל עץ שנסגר הדרך בפני איש ישראל אם זה בבריאוס הגוף, אם זה בבריאוס הנפש, אם זה בשולם בייס, אם זה בכסף. <אם> בכל אי <אם> שנזגר הדרך בפני איש ישראל, הכל רק כדי שיסתקל לאודם כלפי מלו לשבת הלב לאופי שבשמיים. זאת <אם> אומרת, <אם> זה הלימד בכל האלה מסי. שהכשבור אומר לכלל ישראל, גדוי לא אינם ברחו, ינקי ואינם ברח, גדוי לא אינם, לכם לא נתתי לברוח, הייתי מפיל את הסונים בפניכם. הייתי מפיל את הסונים בפניכם. ומה לימוד אומר מדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה כסויבס המסורי של נושא ישראל במדבור כדי שיידעו איזה ניסים מוסיסי להם שידעו איזה ניסים בתוך עצורו, עכשיו יברח מה עצורו, אומר בימים האלו כל רודפי וישיגי ונמצורים שנסגר הבריחה מבני ישראל, לכן קבעו לקרוא את הפרשה הזאת בזמן הזה, שיהודי ילמד לקח תמיד כשבכל איש שנסגרה הדרך בפני איש ישראל, שיזכור, שא... אל תחפש לברוח, היא באשראי, תן צעקה לקדוש ברוך הוא יושיע אותך Akel raket dé se Stakel oudem Klappe mallo neschaet Eg Libei le Obe war cho ma. De be goll de se be go matem cho Da dat moit zeeem maéem mat Pierchem tra. mooit ze eem maasseem al Pierchem. Me maretze awe Tt a jaarret e méelloch. שם היה סיפור, הוא היה בטלץ. כשהוא היה בטלץ, שם היה, שם הוא ארגן איזה אבגונה, הוא ארגן אבגונה, שם האחד פתח את החנות בשבת, הוא עשה איזה אבגונה נגדו, ובאמצע האבגונה, הוא היה ראש אישי, רבי אלמהר רב אל בלוך, והוא נתן לו סטירה, לבעל החנות, נתן לו סטירה אחר כך הבא לחנות הזה נהיה ראש העיר וכל היועצים אמרו לו תקח רגליים ותברח מכאן כי עכשיו הוא ילך איתך עד הסוף השם ישמור לפקיח נפש ואז הוא לקח את הרגליים וברח והוא סיפר היה נראה לו רע ומר עזב את הבית עזב רחוק מהבית רחוק מהעיר ו... וגלה שם הוא היה בארצות הברית הוא לא ידע למה נחת, הוא לא יודע למה נחת בשביל לפיסחה כזה צורו. אבל קברו כמה שנים, ופרצה המלחומה, וכל רובי מיניה נביניה של העיר נהרגו על קדוש השם, כל המשפחה של, של הראש השיבה, של הרבה דברים כל המשפחה נשרפו, בכל הישיבה נשרפו, כולם נשרפו, אז הוא הבין שכל הבריחה שלו זה היה עצור לזה חיים, זה גם ברוכניס, כי הוא הקים הוא הקים אחר כך את ישיבת תלץ בקליבלנד אז בחניקס הבית של תלץ בקליבלנד אז הוא אמר את התוירה הזאת, הוא אמר ככה שכתוב ונח בשמיעל כשדוביד המלך ברח משואיל המלך אז הוא עשה סימן עם ריוי אוי והבוי היה יונסון בן עשה לו סימן לדעת האם שואיל המלך כועס עליו מאוד האם הוא צריך לברוח או שהוא נרגש שואיל המלך ויכול לבוא מה היה הסימן? יונס אמר לדוביד, שיונס יזרוק חיצים ואחר כך הוא ישלח את הנער בחור לאסוף את זה והוא אמר לדוביד המלך אם כה יאמר לנער אם אני אגיד לנער החיצים ממך ואינו זה סימן שהוא לא כועס, שעדיין לא גבר כל כך כעס והוא יכול לחזור הביתה, הוא יכול לבוא דוביד המלך, שהוא יכול להיכנס לבית שאול המלך אבל אם, אם כה יאמר לו יעלם, אם אני אגיד לו החיצים ממך ואולו ממך והלאה, אז סימן שגבר כעסו, ואז מה כתוב? לך כשלוחך השם. אז הוא שאל אז בחניקס הבייס, בטלץ, בקליבלנד הוא שאל מה פירוש? לך כשלוחך ה' היה צריך להיות כתוב אם אני אגיד לו שהחיצים ממך והלאה, והלאה, אז ברח כשויל, מבקש להורגך מה זה לך כשלוחך הוא אומר כשבן אדם בורח מפני הוא צריך לדעת שלא בורח מפני הרועדים זה אשגורך הפרוצץ כשלוחך ה' קדוש ברוך הוא רוצה שתהיה במקום אחר זה מה שהוא אמר כשהוא הקים את החניקס הבייס בתלז וקלבלונד שכמו שהוא היה צריך לברוח הוא חשב הוא בורח מראש העיר הוא ברח בגלל שהוא היה צריך להינצל ולהקים את תשעיבס זה לך השם זה לא ברח כשבן אדם בורח מפני זה לא הפירוש שבורח בגלל הסוינה אלא מה זה אשגוכה פרוטיס זה לך כשלוכח השם זה נראה לו בגלל אפילו שנראה לבן אדם שהוא בורח בגלל שחבר עודף אותו באמת אבל באמת זה לא, לא סיבת הבריחה. זה הסיבה בגלל שהכדוש ברוך הוא שולח אותו למקום ההוא ויש לו איזה שליחוס מיושמייל לעשות במקום ההוא די כן. וזה כל אחד להתחזק במינה הזאת לדעת ש, שכל דבר שאין רע יועצה מפי עליון וכל הבריחות והקורות זה באשגוך הפרוטיס ובשבילו לטובו ולברוכו. וכך כתוב השבוע ואיסים <יש> מאלים ויחנה על ים סיף אומר האגרדיקאלי האגרדיקאלי מביא, בני סוסכו מביא שיש מדרש שמתחילה אוי עבדי אבו במצרים ואחרי שמשחי עדיין אבו דזור אז הם זכו שיסגל עליהם מלך מלך המלוכים אחרי שעבדו את, עזבו את אבו דזור עזבו את אבו דזור אז נגלה עליהם מלך מלך המלוכים וראו ביניהם זה כאילו ואם בכבודו נגלו עליהם, והוא ימר עם האיסו באצבע, רוע סושך על הים, משלו רואה יחזקל בן ביזי במארץ הנביא. אומר אבני סוסחר, ואיסימי אלים, כשנסו, נסו מלעמים באל זור, אז ביחנה בי, על ים סיף, אז הכירו כבוד מלכיסו יסבור אחר ההוא באצבע זה כאל ים אז הוא מסיים בלשוני, אומר באיסימי אלים, כשאתה נוסע מהאל זור, אז כשאתה עושה ותבוא דיזורי, אז ביחנה על ים סיף, ותראה תראה, תשגוך הפרוטי, זה מסיים בלשון הקודש כך, ללמד לכל אודם דס, שיש לכם אודם מעין עוב כל הסיבויס המדינים במחשבתו שאין מגור ממלוא פרנוסו. אני חושב שמזיה יהיה לפרנוסו, זה אילם. ואיזם, כגו אין ריבי עמאסים מטן, הרבה ביזנס, אין מלוכויס, רק מה, יעזוב את זה, ואיזם אילם, רק ואיזם תרבשי עם השם. ואוז יסרו אלו ישם מזבוח, ואין עסייךו, כי כל תנאי <אף> אוסם <אף> הם קשורים בחפץ הפרה וזה כלל גודל כי אוהלך בתורים הם איסם על כל אורכי סוף כרצון השם זה מבלי להתחכם בישתת לשלוי כרצון הוא זוכר לסייעתא דשמיא בתסלוחי תלוי כל אחד הפני מנחם היה לו כאן המויכר סיפר לי המויכר של הדירה סיפר לי הוא קנה דירה כאן בבני ברק במישהו והמוכר היה צריך להיות, ככה היה כתוב בחוזה, שהוא צריך לעזוב את הדירה בערב פסח. ולמעשה, הרב פנימונחם הבין שקשה עליו לפנות את הדירה בערב פסח. קשה לו. לא. אז הוא שלח להגיד לו שהזמן ערב פסח זה לאו דווקא, מצידו הוא יכול להישאר שם עוד חודשיים אפילו אחרי פסח. שלח לו להגיד לו, אתה יכול להישאר שם חודשיים כי הוא רואה שקשה לו. אבל זוהי <אז> זוועית הפני מנחם שילם לו את כל התשלומים, גמר את כל התשלומים בדרך כלל גומרים את התשלומים במסירת מפתח הוא גמר את כל התשלומים לפני פסח ואמר לו אתה יכול להישאר עוד חודשיים הוא אמר לאיידם שלו, רבי עיר ליפל אמר לו, שאלתם למה אתה שולח את הכסף? אתה עוזר? אז אמר לו כי הוא ראה שהוא הבין שהוא דחוק הוא לא יוצא מהדירה, כנראה הוא דחוק, הוא לא יכול להסתדר אז שלחתי לו את הכסף שיוכל להסתדר, שיוכל להסתדר אחרי זמן הוא פגש שם, מויכר, מויכר סיפר לי, הוא פגש את הפני מנחם, אז הפני מנחם אומר לו ככה, הוא אמר לו תודה רבה, <laughs> נתת לי את הדירה, <laughs> נתת לי להישאר עוד חודשיים, ושלחת לו את התשלומים, <laughs> אמר לו תשמע, אבא שלי אמר, האמרי אמס אמר, יש פסוק בתעילים שמור תום יראה יושו, האמרי אמר, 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 שאחד שהולך בתמימס ולפנים משיר הסדין, לא מרובה, סיכמנו על ערב פסח, על ערב פסח, הולך לפנים משיר הסדין. שמו הוא תום, אחד שהולך לפנים משיר הסדין. לא, בדיוק כמו שסיכמו, הולך לפנים משיר הסדין. כזה אחד, יראה יושו, אז הקדוש ברוך מנחה אותו, ומראה לו את הדרך הישרה. אז הוא סיפר לו כך, הכסף שלי שהיה לי בשביל הדירה, היה מושקע אצל עשייחו גדול. ראיתי שאתה בלחץ, הוצאתי את הכסף, שילמתי לך את כל הכסף. שבועיים אחרי שהוצאתי את הכסף והוא פשט את הרגל, וכל הכסף שהפקידו כולם אצלו, זה נשאר לטמיון. אז הוא אומר, מה שהיה, מה שהיה אצלי הנס, שנתתי לך את הכסף. אז אמר לו, זה היה אמרי אמס אמר, שמור תומר, אחד שהולך לפנים משיר הזדין, הראי אושר, הקדוש ברוך הוא מראה לו את הדרך הישרה. שלכן, לכן הצלתי את הכסף. לא, כן, לדעת, בהשתתלס, כמובן, הפנימנחם מבין שהוא ער לך, שהוא בן אדם ישר, שהוא לא... בן אדם ישר, נו, למה להלחיץ אותו? למה להלחיץ אותו? אז יראו שום. וכל דבר מדברים כאן על הסוגי אשתדלוס, שצריכים אשתדלוס, אבל אשתדלוס שלא הולך על... יגיד, צלצל אחד מבורו פארק, אחד מבורו פארק. עכשיו הוא ממש... שבערב שבס הוא שכח לכבות את התנור שהיה מופעל על חום גבוה. יגיד שהוא בליל שבס הרגישו את זה ולא ידעו מה לעשות. היה מבוכה גדולה, אם מותר לקרוא לשאבז בגוי, לכבות את התנור. לא נאריך עכשיו בצדדי הספק, באלוכס, בפרטי ההלכה. <laughs> אם מותר לקרוא לגוי, על תנור, תנור מופעל על חום גוי. ש... אבל הוא אמר, יש אבא בשמיים, לא, לא מסתכלים שום דבר. לא הפסד מומן, לא כל הצער המתלווה לזה, יש אבא בשמיים, שום דבר לא עושים. אמר, עבר שעה, ונהיה שם עלות, עלתה גדולה, אחוי שכחס ארץ, היה שם קצר. בכל האזור לא היה חשמל, ואחרי כמה דקות, ואחרי כמה דקות <coughs> חזר אור ליעידים, אבל התנור הפסיק לפעול, כי זה היה צריך להיות כפתור, וזה הפסיק לפעול אחרי הקצר. בן אדם מוצא והשתדלס, כל ההשתדלס, אבל עם עיר השמיים, עם עיר השמיים, כשידי יודע, עם עיר השמיים. היה משגיח בירושלים, משגיח ידוע, קראו לו רבי שערן שטרן, משגיח של קמנץ, הגויין הצדיק רבי שערן הוא נעשה פעם, הוא היה משגיח של קמיניץ, הוא נסע פעם לשוויץ בשביל כסף, לסוף כסף שם של הישיבה והוא, התוכנית היה שמאחר הוא יתפלל שחס בבית הכנסת ההוא ואחר כך לדבר עם המספללים, לזכות את המספללים לזכות אותם במצו סזוקה עם המספל, שם אבל בלילה לפני כן נודע לו שהם לא מקפידים שם על זמן תפילה ולכן הוא החליט שהוא לא מתפלל שם אפילו שיהיה שם הפסד מומן אבל היות שלא מקפידים על זמן תפילה, אז הוא לא החליט לא להתפלל שם. בקיצור, הוא התחלך להתפלל לבית אח... הכנסת אחרת. אחרי התפילה, הוא פגש איזה משילך אחר שגם הכיר אותו. אמר לו, משערים, אתה לא יודע מה הפסדת היום. היום הגיע כאן איזה גביר גדול, שם בבית הכנסת, איפה היה צריך לדבר. הגיע שם גביר אדר, והוא חלק לכל אחד, כל המשילוך 100 פרנק. 100 פרנק אז היה סכום גדול, היה סכום נכבד. שוי, הפסדתי בגלל 100 פרנק. אז הוא אמר סיפר למלחמה הערב והלך להתפלל שם הלך להתפלל שם, הוא ראה את הגביר הזה אז אני ניגש אליו וסיפר לו אני עושה כסף לישיבה, לא הייתי כאן בבוקר אז אם אתה יכול לתת לי המיד הוציא הגביר 100 פרנק ונתן לו מה שנותן לכולם אחרי מינכר המשאר כבר נשאר שם להמתין לציסה קחוו ולהתפלל מהערב בינתיים הגביר ניגש לגב היות שהוא היה יחיד בבוקר היו הרבה משלחים, עכשיו היה יחיד אז הגביר ניגש לגב של הבית הכנסת והרענו על רמישהר, תגידי, מי הוא הבן אדם הזה, הוא נראה, פסר, הבשר נראה, פסגברי רבי, מה, מה טבעי? אז אגב סיפר לו מי הוא, שהוא גויים וצדיק, הוא לא סתם, אז ניגש מיד הגביר, והוסיף לו עוד 300 פרנק, שאת זה הוא לא היה מקבל בבוקר בין כל המשולחים, כי כאן הוא ראה בן אדם אחד, בן אדם אחד, אז הוא הוסיף לו עוד 300 פרנק. אחרי מייריב, העשיר הזה ניגש לרמישהר, אמר לו, תשמע, אני מגיע מארצות הברית, הגעתי מארצות הברית לכאן. והיה לי חבילה של כסף, שזה גם לחלק לצדוקה. זה היה מיועד לצדוקה. ונשאר לי כאן אלף פרנק. אלף נשאר כאן. אז קח לך את זה. אז היה לו הרבה, הוא אומר כפול ארבע עשרה פעם, אם היום יתפלל בבוקר, אני מקבל מאה פרנק. עכשיו הוא קיבל אלף ארבע מאות פרנק, למה? בגלל שלא עשה את ההשתדלוס נגד, נגד ההלוכה. יש השתדלס, השתדלס. הוא רצה את הזמן תפילה, הוא לא רצה השתדלס. אם היה בבוקר, היה מקבל כמו כולם, 100 פרנק. כמו שחלק לכל המשלוחים. הוא לא היה שם לב אליי. הייתי רק יחיד, אחרי הצהריים, הייתי יחיד. יחיד, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אגיע למירכה, וככה הוא ירוויח אה, פי 14. ככה, להבין בכל הדברים. אנחנו מתפללים על ימים האלו, שיהפך לסוסים לשמחו. אבל מי שניגש פעם, רב משה פיינשטיין, שאל אותו שאלה. שאלו לך בתשעת הימים, ממעטים במאס וממאטים. הוא אמר לו שעכשיו מצדמן לו איזה ביזנס, היה מדובר על עסק מאוד גדול. עם כמה עשירים גויים, שמניעת העסק זה בשבילו אפסד מומנוצים. מדוב... מדובר כמה אפסד מומנוצים. אז אמר לו מי מש... שפן שמותר לו. זה אפסד מומנ, מותר לו, אפילו שהוא ממעטים במאס וממאטים, היה מדובר בביזנס מאוד גדולה. עם כמה עשיר, עשירי טייבל, עשירי גויים, עשירי גויים. ש... אז הוא התיר לו. אז הוא שאל את רבי משה אם מותר לו גם, היות שהוא נפגש שם עם גויים, להוריד את הזקן. כי ככה, יש פיצים, הוא היה מתגלח, יש כאן, קוצים. אז זה לא, זה לא מכובד, זה בלי חן, מצרים כאן חן. אמר לו משה פיינשטיין, לא, חס וחלילה, את הזקן אסור להוריד. תשעת הימים אסור להוריד את הזקן, חס וחלילה, שלוש השבועות. למעט הוא נפגש, כי היה לו יתר מרמי שפיינשטיין נפגש, אבל הוא הוסיף את היתר על היתר, הוא הוריד את הזקן גם. הוא ישב איתם, ועמדו לסגור את העסק כאן. הוא סיפר, מדובר בעסק מאוד גדול, עמדו לסגור את העסק, אבל היו צריכים כאן איזה אמון באמצע, ציטרי, ציטרוי, היו צריכים לדעת שהוא ישר ונאמן. אז שאלו אותו, מאיפה אנחנו נדע שאתה ישר ונאמן? אולי אתה רמאי וגנב. אמר השיחה, מה אתם מדברים? אני יהודי, אצלנו, אנשים נאמנים ומאוג אמרו לו, מה? אתה יהודי? למה אין כאן קוצים? אנחנו יהודים כאן בעל חיים, למה אין? זיפי שערות, זיפי שערות. למה לא רואים? כי הרי אצלכם אסור בגדוח בימים האלו. אה, אתה לא נאמן לדת שלך, אז אי אפשר למנות לך שום דבר. לא יאמן לך שום דבר, כל העסק התבטל. כל העסק התבטל. הוא רצה לעשות השתתלת, הוא התיר לו, מה שמשה ויינשטיין התיר לו, לה, אבל הוא רצה. לא רצה אשתד, שנגד ההלוך, נגד <laughs> ההלוכה. <laughs> אז אני אומר כאן לכם שני סיפורים, רבי משער, בגלל שדקדק בהלוכה הרוויח כסף והוא רצה, השתדלס ככה, להוריד לא את הזקן גם, אז תראו מה שהלך. איך <אח> <אח> מספרים שהיה פעם איזה ר... חזן שהגיע איזה לאיזה מדינה ואמר לו מרד עשרה, החזנים הרי הם מתחזנים, ריבונו של עילום, לא. בריבונו של עילום יש להם איזה חזנות. אז אמר לה רב, השנה הגעתי עם איזה ריבונו של עילום לא חדש אמר לו הרב תיזהר לפני שאתה עושה ריבונו של עולם חדש, אז הריבונו של עולם חדש. לדעת שעם ההשתדלס, ההשתדלס אבל ההשתדלס שזה הולך עם ההלוכה. ככה הוא מביא, בטעם הנקראו רב חיים קניאבסקי, מביא את הסמטה זכר הקודש אומר, השבוע בפרש שכתוב, אלה שמויסו אנושים אשר אינך להילחם עשו אורץ, כן? מי היו? נשיאים, 12 נשיאים, אתם זוכרים את הנשיאים בסוף הפרש... בשישי, בפרשת מסי. נוסי איכות, נוסי איכות, ממתי תקראו לי אתכם לסורורץ. מהנשיאים האלו לא היה אף אחד מאלו, כל אלו שמתו במגפו, במג, מתו במגפו, רק קודף בן יפיני. אז הוא מביא זוהיר הקודש, ככה מביא רב חיים כנפסק, תסמתו זוהיר הקודש, שהמרגלים ראו בריח הקודש שהם לא יהיו נשיאים בארץ ישראל. ולכן הם הוציאו דיבה לאורץ, כי הם רצו להניא את הלב מלעלות לאורץ, כי הם רצו להישאר הנשיאים אדרבה הם אמרו ניתנו ראש אנושי במצרים, כדי שאם יישארו בכבוי ידומינו בכינוס. אז שואל רב חיים קניאבסקי, אז אם ככה, אז מה היה, מה היה אצל קולוב בן יפינה? מה אמר לה? הרי כתוב, עבדי קולוב אי כבוי אוריח אחר סימוי. הרי הנשיאים הוא, קולוב בן יפינה כתוב השבוע בפרשה שהוא היה נוסי גם. כשנכנסו לארץ. נו, אז לכן לא היה לו סיבה להשתתף באצוסם ארור. כל המרגלין הזו, הקודש אומר, למה הם עשו את ה... המה... הם, הם, הם הוציאו די כי הם רצו להישאר נשיאים. הם ידעו ששם הם לא יהיו נשיאים. אבל כולב ידע שתראו מה שכתוב בפרשה, שהוא כאילו נוסי אפילו כשנכנס לארץ ישראל. אומר פחיים קניאבסקי שצריך להגיד שלמעשה גם כולב לא היה צריך להיות נוסיקם בארץ. רק בזכות שהוא לא נמשך אחריהם, אפילו שהיה לו אותו סיבה כמוהם. והוא גבר על יצרוי, היא... לכן הוא זכה שקדוש בוך ימנהו לנוסי על שבט יעידו. ככה צריך להגיד, כי אחרת הם כמה... אין כאן פשט. צריך להגיד שכולם שנוס... יבינים גמאי, לא היה צריך להיות נוסי בארץ, כמו קושר המרגלם. אלא בגלל שהוא נגד יצרוי, בזכות שהוא לא נמשך אחריהם, אפילו שהיה לו אותו סיבה של... של... שלא יעלו לארץ, על... לכן הוא זכה שהוא... אז מסיים רב חיים קניאבסקי, וזה עלוש. ובולו לא הוכיח. הפסוק כאן בא להוכיח דבר אחד, שאותם שאין שומעים, לא שומעים לציווי הקדוש ברוך היא, אין מרוויחים, אלא מפסידים, לא מרוויחים. ואם שומעים מרוויחים, מה הפירוש? הם רצו לעשות חוכמס ככה, השתדלס, השתדלס כזה, שהם יישארו נוסי, אז הם רק הפסידו, שהם נשארו שם, וכללס רול כן נכנסו, ואם שומעים מרוויחים, אם אתה הולך נגד זה ותראה כולו באמפיני זכה, שהוא ייכנס, הוא לא היה צריך להיות נוסי, והוא נהיה נוסי רק בזכות שלא עשה טרייפני שטדלס. מה יש לנו עוסק בשבטי קו? נכון, אבל... נכון, במרגלו. על קפונן כשיהודי יודע בכל דבר שהוא, רש"י אומר השבוע על הפסוק, והקריסם לוחם, כתוב באורי מקלוט, והקריסם לוחם אורי מקלוט. אומר רש"י, מה זה והקריסם? לושון רש"י, אין הקרויו, והקריסתם לכם ערים, למקלט. אומר רש"י, מה זה הקריתם? להזמין. אין אקרוי, לשון הזמנה. וכן הוא אומר, כי יקרו השם הלקחו לפני. אמרו צדיקים, שמע הפירוש, שבא ללמד לבן אדם, אין אקריה, אין שום מקריה, הכל זה הזמנה. הכל מוזמן בהשגחה פרטית, שום דבר לא נעשה מאליו, הכל אין אקריה אלא הזמנה. אוי. החזון איש כותב בספר הימיני בתוכנו, כותב, אם עמיד המידסה בתוכנו לעמיד עצמוי על נקיד נקידסה ימיני, שמה? כאילוי המיקרא פגועוי שאין מקרה באוילום רק אקל אקלמי תזבורך. איך אומרים? מקרה אותיות רק מהשם. לחיות בזה, לנשום את זה. וככה שמח באוילום. מה שאומר השבוע, ומצרים מקאברים. אייס אשר איכו השם בויהם, כך כתוב בפסוק, קוראים מחר בבוקר, מצרים, מכברים, אייס אשר איכו השם בויהם, אומר רש"י, טרודים באבלו. הם היו טרודים באבלו. הרי רמייר, רמייר, כותב שם דבורים נפלויים, שכדאי לראות את זה בתוכו. אבל הרעיון מה שהוא אומר כאן, אולי אני אקריא קצת מעל השם שלו. מרקם בוע קוציב לאפליג מלויס אישים. מעלות אישים המשכילים אשר ליבם בטוח בהלקים והאמונה תקוע בקרב ליבם. אשר כל הכויר אלוהים מטוב עד רע הכוהל באשגוכי פרוטיוס מאיתא יזברך. כי נפשם ידע אסמאויד. אייס אייזברך הבוירי המנהיג ומשגיח בפרוטי פרוטיוס. ואם הטיב להם כל מיני מיטיב על הטובה אז מחזיר הם מחזירים שבח וידוע על חסוד ובאויד והם יודעים כל דבר ומאיתא זבורך הם משבחים על זה ובאיפך באור עליהם, חס ושולם, כשראה יהודים נאמונו שגם זו הסמאיס השם. כאשר גוזרו חכמו איסו יסבורך, <coughs> לטקם הסיבות הידועים אילו ויזבורך. ואזי אומר, החוכם אשר אינו בראשו מתבונן במעוז שכלו. מה הוא מתבונן? שאלו מדרכו יתוב, להיטיב לנברוב, הרי מיטיב לכל הנברואים. ויהיו עשר ממה שהעגל רואיצלין, כפרה רואיצלו ריני. הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע עליי טוב יותר ממה שאני רוצה טוב. ואם כן, למה הרע לי, למה עשה רע? מסתום יש גם כן בזה בחינת הטבה. אומר הרמייר כאן, כי גובר עלינו חסדוי. יהודי יודע, אפילו כשנראה לך גבורו, אפילו נראה לך גבורו, דינים, אל תדע, כאן טמום חסדוי. כאן בגובר הוא חסדוי. הוא אומר, הוא מעריך על הנושא הזה, וזה הוא אומר ככה. שאצל יהודי ירי שמיים, הוא אומר, דרקי הצדיקים האמיתיים, הנאמונו אסאל ריחם. כל מה שקורא להם מטוב הדרה, אינם תולים בחוכמתם העומדת לעם, לא בחוכמות, לי טוב, או יאללה עדר חוכמה, לכן קרה להם מקרה, מקרה לא טובה. לא על העדר חוכמה קרה מקרה לא טוב, ולא בשביל החוכמה קרה טוב. כי אם אקו אל מי אשר או איסוזויס. הוא אומר, לא יכן יכין אישים פעלי אובן. אשר אין להם מספשתס הסיכל, הם תולים פרטי הצלחתם ומוראותם הכל בחוכמתם העומדת להם לעשות חייל. תולים רק הכל, הכל בשביל החבר'ה מהניות שלו, לכן הוא הצליח. וכשנהפך להם הגלגל, במעיק, ומיצר להם חס ושלום, נשכח מלוח ליבם שמעיס השם הוא איסוזויס. הם, כשנ... הם שוכחים שמה הקדוש ברוך הוא, כי אם הם חושבים על העדר שמירתם ועשיות סיבתם, וכן קרה להם מקרה רעה, ככה הם חושבים. ולהיותם במיצר ים, החוכמה מצרים זה מיצר ים, לכן נשארים תמיד עם ראשם ורובם בגשמיות וגנות מידות, למה? ומצרים אומר מיצר ים, כזה אחד טרודים באבלם, הוא טרודים באבלם, כי יהודי שהוא לא מיצר ים החוכם. אלא מה? הוא יודע שהכל מאיתו יסבורך, הוא אומר לזה הם יקרא שיהונו, מצרים יקברם הוא אומר לו זה הם יקרא שטרודים באבלום לאורס לא או עומר שאינו מטרידים פנימיוס מחשבתום ליטלויס הכל מייס השם מייס איזוייס הם לא מכניסים פנימייס מהשם כל נשכח מפניבום. רק בטרודים רק באבלום לצער צורס עצמו ממי כהמגיע אליהם ובאמס בכל צירוסם לא ייצור זה, זה אצל, אצל יהודי אומר כל הסיפור הפוך אצל יהודי, אצל גוי, אומר יש טרודים באבלום, שקוע באבלום. אצל יהודים, הישמח היסמחסרול כותב, שלא נדע, הוא אומר שכשגוי נפטר לו מישהו, אצל גוי שמישהו מת לו, הוא גם יושב על הרצפה. הוא אומר הישמח היסמחסרול, אבל כשהקדושבוך רצה של חומרו חלק חסבייליס, נראה שיהיה פיקיד השם ישיר ומשם חלב כדי שיעשו את זה בשמחה. זה ההפך של טרודם באבלום, אצל מצרים טרודם באבלום. אבנננזר עד כדי כך שאבנננזר הפליג לומר, שאצלו מקובל שאובל ראשי טייבוס איך בן ליסטיק, זה אני שמח. מה פירוש? רש"י אומר בסיקי קופי של האובל, אומר רש"י אמר שמה, שמה שאף על פי שהוא חייב לינוג אבילוס של נעילר, החיצי, שיחה להרוס קבוי מייסוי אבל הוא לא חייב להצטער, זה לא חייב להצטער. כי כיהודי חיים אמיני בבריאו אלון כתוב על השבוע בפרשה כתוב אתם יודעים ההילולה היחידה שכתוב יורצייד היחיד שכתוב בטרע שהר הכהן השבוע בפרשה אלף ולמה כתוב היה להר הכהם והיום השום בשנש הרבועים לצי זני ישראל מארץ יצרים בחודש החמישי באחד לחודש אין עוד יוצאת בתיאורית אומר אספוסמס למה? מה נשתנו פטירוס של ההר משאר שיבו הרויים שעומדו לישראל עברו מצחי יעקב מוישה יוסף ודוביד לא כתוב בתיאורית ולמה זה כתוב בתיאורית? אומר אספוסמס הגמור אומרת בסייטי ד' אומרת הגמור ממה נגבר מוישה אצל בייספויר? למה נגבר מוישה אצל בייספויר? כדי לחפר על מה זה פאור. טויסס מביא שם שבכל שנה כשמגיע הזמן של אבום פאור אז הפאור קופץ למעלה לקטרג על עם ישראל רואה קיברו של מוישה ושוקע ככה טויסס מביא על המקום שם בסויטי י"א. אז זאת אומרת הגמור אומרת למה נגבר מוישה אצל בייס פאור לכפר על מה עשה פאור. זאת אומרת משרבנים בא לכפר על המקום השפל אז אומר אספסמס, -אס, הארון נפטר בראש של חודש אור לעגן בזכותו על הזמן השפל. הזמן השפל, ש... הזמן השפל הזה זה הרי בגלל סינס חינום. והכהן היה אוי אבשולום ורויד אבשולום. ונכתב זאת בתורא, הוא אומר, להיות מתלמידות, למה התורא כותבת את זה? שתדע שהארון, הוא מכפר על הזמן השפל. למה? כי דל... נכתב זאת בתורא, כי כה... הפסמים שנכתבים מסינס חינום, נכתב זאת בתורא ללמדנו להיות מתלמידיו של הארון, לאבס השולום. ולירדף אחרו, ולערביז בארבע סחינום, והזמן מבקש תפקידו. הזמן הזה מבקש תפקידו, מה התפקיד? התפקיד הוא, לערביז בארבע סחינום. לערביז בארבע סחינום, בכל כל שהוא. מישהו, מישהו סיפר, ניגש לרב ניסים, רב ניסים קרליץ, היה עדיין בבזדן, היה ראש, ראש בזדן, ואחד השכנים שלו, השכן שלו, היה לו טענות עליו, ואמר לו ככה, שהפועלים שסיידו שם את בית הרב, שעשו שם סיוד, אז הם שפכו את השאריות לתוך צינור, צינור של השופכים, <אח> צינור ביוב, ובגלל כך נסתם הצינור של השכן הזה, השכן צעק לרב ניסים, שנסתם הצינור של אותו שכן, אז אמיר היה צריך לקרוא לפועלים שיפתחו את הצינור, ועלה לי הפועלים 600 שקל, אז הוא פגש עם רב ניסים שישלם את זה, אז זה שהתלווה לרב ניסים סיפר שמיד רב ניסים הוציא 600 שקל ונתן לו והוא גם ביאש ממנו סליחה שבגללי זה קרה ונפרדו לשולם אחר כך רב ניסים אמר למלווה שלו, לזה שהלך איתו, זה שסיפר את זה, אמר לו ככה, תשמע יש לי כמה, שלוש סיבות שאני לא צריך לשלם את זה, אפילו שוב פריטי סיבה אחת, סיד שנשפך לתוך מים לא גורם לסתימה אז הסתימה נגרם בגלל דבר אחר, ודאי סיד לא עושה סתימה דבר אחד. הדבר השני, הצינור של, שלי, מהבית שלי, הצינור של הביוב, הצינור שלי לא מתחבר בכלל לקו הצינור של, של השכן הזה. בכלל אין לזה שום קשר. והסיבה השלישית, כי לא סיידו אצלי בבית בכלל לאחרונה. אז כל התביעה הזאת אין לו שום התבססות על שום דבר. אז שואל אותו המלווה, נו, אז למה הרב נשלם כ-600 שקל? אמרו, כדאי לי לשלם 600 שקל לחיות עם שכן ברוח טובה. שכן, מה? לחיות עם שכן ברוח טובה. אני אקח את ה-600 שקל שלו, יזדמא, כן? גורנישט. קצת לדידון, יאמרו, כדאי לוותר ואפילו לשלם בשביל לחיות עם בני ישראל בריח טבע. בריח טבע. החדש הערים כותב שמה שנהגו בתשעת הימים סיום המסכתס, אומר זה ככה שבסיום קוראים לעוד אנשים, אבינו ימיטו ולרבונם. להרבות באב אסכנום. אב אסכנום זה עניין של הימים. זה אז מה אומר אספוסמס? הזמן מבקש תפקידו? ככה הגמרא אומרת, כי חזינו צהובים רבונו נשאר למסכתו, אבינו יום טוב לכולו רבונו. כי מטבע הדברים, זה קצת להפוך כאן את הטבע. מספרים איזה ורטון בדרך צחוס, שהיו פעם שתי קוילדינגליד שהלכו לקנות לוטו. הלכו לקנות לוטו ביחד, כל אחד קנה כרטיס. והם סיכמו ביניהם, אם אני מרוויח, חצי חצי. אם אתה מרוויח, גם חצי חצי, כן? כך הוא והם השאירו שתי קולים לנגל העצמי. אם אני מרוויח חצי חצי, אם אתה מרוויח חצי חצי שוב. למחרת, ראובן קם בבוקר. וראובן בדק לפנות בוקר, והוא ראה ש... זכה. שמעון זכה. התחיל לחשוב. מי יודע אם ייתן לי את החצי, הרי זה לא כתוב ולא חתום. יגיד לי עכשיו, גיא ביתה. יגיד לי, לך, לא כתוב, לא חתום, לא קבוליס סקינגן. הוא יכחיש את זה, מה? אז הוא עלה במירמו, הוא עלה לבית של שמן, בבוקר הוא דופק לו בדלת, ואומר לו, שמן, זה דו גיטה נייס, גיטה נייס. אתם יודעים מה זה גיטה נייס? חדשות טובות, מה? הכרטיס שלי זכה. הלך ככה בעומר, הכרטיס שלי זכה. הוא אמר לו, שמעון, גוט. אז חצי חצי, הוא אמר, לא, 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 חס וחלילה, שום דבר לא. מה, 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 איך דיברנו, סיכמנו, שום דבר, לא היה כבולוס קינגן, הוא אמר לא, לא, לא כתיבה, לא חתימה, אל תבלבלו, שום דבר לא אומר לו אמר לו, אני לא מבין, אבל סיכמנו, זה משפורה. אתם יודעים מה זה משפורה? למי שאין נועמת בדיבור, איך סיכמנו? שרומן אמר לו, שום דבר, תשכח. שמעון לקח את רובן באוזניים לבזן, הוא עלה איתו לבזן. שמעון צעק שם בבזן, הוא אמר לי, הוא הבטיח לי. הוא הבטיח לי, זה הולך חצי-חצי, אם אני זוכר חצי-חצי, אם הוא זוכר חצי-חצי. וזה בשביל פה ראינו, והוא צעק, שמעון צעק. אז שאלו הבזנט ריבן, מה יש לך להגיד? אין לי שום דבר מה להגיד, רק רציתי להודיע זה שמעון, זה הוא הרוויח, לא אני. שמעון הרוויח, לא אני. אה, שמעון התחיל להגיד, אה, בעצם, בעצם, בתוך כדי דיבו, מצא 77 סברות להפוך, שאין שום תוקף להסכם הזה. זה שום תוקף, זה שאני לא צריך לתת לו שום דבר. רבוי זי, אנחנו צוחקים על הסיפור הזה, כולנו באותה פקל. כל בן אדם הוא רואה רק את הצד שלו, הוא לא רואה צד אחר, הוא מסוגל לסתור את עצמו, תראו, השימן הזה הפך שני כיוונים בבזן עצמו. לפני כן הוא היה אש נגד ראובן, ואחר כך הוא היה בצדק. בן אדם ככה מטבע הדברים, הוא רואה רק את עצמו. ועל זה התפקיד היום לשנות את הכיוון. אומרים בדרך צחלוס, אם אתה רוצה היום לדעת על מישהו באיזה קומה הוא גר. תשאל אותו שאלה אחת, לפי זה אתה תדע ברור איפה הוא גר. תשאל אותו שאחד רוצה להוציא ממרפסת בקומה השנייה, רוצה לעשות סוכה, והשכן מלמטה בקומה הראשונה, מתנגד, הוא אומר שמחשיך לו את אור השמש. תגיד לי, מה אתה אוכל? מי צודק? אם הוא יגיד לך שבאמת אסור לחשיך את האור זה לא בסדר, אתה יודע שהוא גר בקומה הראשונה, כן? אבל אם אתה שומע שהוא אומר... מה זה? למה לא לתת לו? למה, למה לא לתת לו להוציא? אז זה קומה שניות. היום רבו זה היה תפקיד, זה הזמן מבקש תפקידו. הזמן מבקש תפקידו, איך החידו מביא, כתוב בפוסק, כי כל יום אמר השם, חינם נמכרתם, ולא בכסף תגורא לו. נמכרתם ולא בכסף אומר החידו, חינם נמכרתם, שכל הסיבה של הגולו זה היה רק לסינוס חינם. וממילא לוי בכסף תגועילו, אתם לא תגעלו בשכר קיום שער מצוות, רק בזכות אב הסכנון. לוי בכסף תגועילו, לא תגעלו בשכר קיום שער מצוות, רק בזכות אב הסכנון. לכן, זה מופיע, זה מופיע השבוע היורצייד, אומר אספה סמס, היורצייד היחיד שכתוב בתורם. ספרה של רמאי פרמשלנו, מישהו, אחד ישב ובחר שם בכינס, ו... מישהו היה צריך עזרה, עזרה דחופה ממנו. הוא ביקש ממנו עזרה, והוא לא התוודע אליו. זה היה מקום שהיה צריך, זה לא היה בעיה של לדבר בבית כנסת או באמצע התפילה, זה לא היה, כי אם זו הייתה הבעיה הזאת ירצו באמת לדבר. אז היה במצב שהוא היה שם בחוץ, הוא יכל לשמוע אותו, בחוץ, הוא יכל לשמוע. הוא לא רצה אפילו, אני באמצע בכייה עכשיו, על החורבן. הוא לא רצה לשמוע אותו, הוא אומר, פעם שלנו, אתה יודע למה אתה בוחר לחום? רק בלי בלעשי נסחינו. אתה רוצה לבנות אותו? הולך תשמע אותו. רק ככה אתה תבנה את הביס המקדש. תבנה את הביס המקדש רק באהב הסחינו. יופ. על כל פונים. הזמנים האלו כתוב בעבודת ישראל. הוא מביא מהמזרית של מגיד. אבל והקודשנצו מגיד מביא מהמגיד ממזריץ' קוראי דפי רויס הגיעו בין המצורים הוא אומר קוראי דפי קו מי שרודף את הקודש ברוך הוא רוצה את הקודש ברוך הוא רוצה להמניך את הקודש ברוך הוא על עצמו אז הזמן הכי מתאים לזה הוא אומר זה בין המצורים הוא אומר הדבר משול ככה אומר למל.. שר ומלך גדול אשר בעת שהוא יושב בביתו המלך הגדול יושב בביתו אזי אימתו מוטלת אימה שלו מותרת, אשר לא כל איש ואישה יכול, יכול לבוא פנימה. ואין הפשוטים שבאנשים רשאים להיכנס לפני ולפנים. לא נותנים לאף אחד להיכנס. אך אומר הקושנצו מאגיד, כשהמלך נוידד במסעות ברחבי המדינה. כשהמלך נוידד במסעות ברחבי המדינה. בבחינס מלך בסודת, אזי כה רויבו לכל קורוב ויאזין שבס כל הקוירים בשמוי. אז הוא מש... מאזין שב אז כל הקרוים וכל אחד יכול להריב עוז לגשת ללויד מלאס קרויד מלכוסוי לשאול ממנו כל השתה קרו להבאס נפשי כל אחד יכול לגשת אז הוא שומע אז שב אז כל הקרוים וכל יום בשמוע וכן הנמשל הוא כותב כי בזמן הזה שהשכינו כציפור נודדס מקינו בימים האלו נוד... כציפור נודדס מקינו וכן הראשיס ניסינו לכל אודום נזכר ולמלכה שלו אילון והוא עונה להם כל אחד כל אחד יכול להתקרב. הימים האלו, כתוב האור לשמיים, אפטור הוא כותב, כי הימים האלו, אומר, על השלוש השבועות, הם ימים קדושים מאוד, אבל הם באיסקסיה. זה מכוסה ככה. והיום הם עלו לי, הם לי מועיד לצ'יבה הגם ששארי צ'ובל לא ינעלו, ומועיל תמיד לדופקי בתשובה. אומר לאור לשמיים, אבל אויסון סונה כופה שבין המצורים, הם מועילים ביותר. ומי שחוזר, רוצה לחזור בתשובם. ומרמז על זה בדברי הגימור, ובקסיביס צדיק בי, זה הגימור אומרת, מאימס אביך זוקר, נכי כדאי שם מצרי. אומר, מאימס אביך זוקר, ממתי השכינה נקנית לבן אדם, וכדאי שם מצרי זה ימי בן המצורים. והוא כותב שם השימועים מן המצורים, שאין מסיגולים, ופרנוסים. ככה הוא מסיים. שהם מסוגלים לפרנסה. מעמס אבך חזוק ומעמס השכין הנקנת לבן אדם, וכדאי יש המצג שמנצל את בין המצורים, הוא כותב שאין הימים שמסוגלים לפרנוס. ואומר שם הרב ישראל הוא אומר ככה, אגם הוא כותב, שהזמן גרומה, שהזמנים האלו, זמן גרומה להיות עוצב ונענח על חור מביס השם. על כל זה הוא כותב, יש לחזק את עצמו, ולתאר לבוא ולעבוד השם ותארו את תפילו בשמחו בפרט בשעה שמירה שיר הזה תשבוכו לחזק את עצמו בשמחה אז הוא כותב שם בדרך מושלו היה איזה מלך שהיה לו חבורת מנגנים מנעימים בכל עם כלי זמר כטוף וכנור ובשעה אז הוא כותב בשעה שהמלך שרוי בשמחת לב ואינו צריך שיזמרו לפניו כשהוא בשמחת לב שהרי בין כה הוא שמח וטוב לב מתי הוא צריך את זה? ואישה, בשעה שהמלך הוא אומר בעצב ויוגוין למקרה שקרה לו ואז והיו נקרואים לפני המלך לפרוט על הנבל וכינור לשמח לבבו עד שיצלו בפניו עד שיצלו פניו. אז אומר המושל הזה זה רק מאים ודוגמה במלך מלך המלוכה מהקדוש ברוך שבעת שעצב לפניו על חור מבעיסוי בימים האלו אז צריכים מי אשר נוגה השם בליבוי להשחזק אלא אבשת עצמא מכל מיני עצבוס לשמח כבוד המלך ולא ימלפו לו ואתו מלכני מאוילם וגם עכשיו ושים לוח לאוילם וואט ואכל כעין נגדך ואולם אישים בארצים וסביר ואיזה חול עבדך ואיתן לכו כסף ובכן דיברנו שכתוב מהריג'נר אמר שהשם מזבורך יודע האמת ככה הוא כותב שבבחרוסי כשהיה לי כוח כל יום מימים האלו התחדש אצלי אור חדש וכותב שמה שמתחת לארי חושך שם מוצאים את היהלומים אז די כבימים האלו אז די כבימים האלו זה... זה ננצל אותם כבר לא מדברים על קבלת התפילות כתוב ברג'אנר רוב הוא אומר ש... שבתשעת הימים זה הזמן הכי גדול שהתפילות מקבלות כזה תפילה לאוני חייאטף זה מן המיצר קרוסיקו אונוני במערכה ידוע יצר למות חילן הדבורנר כשהגיע שוורי קוויטל קשר אמר לבוא בתשעת הימים כי הפוך, אז הקדוש ברוך הוא, ביסגלוס אצלנו, כל הזמן הוא ביסגלוס <laughs> <laughs> הימים האלו, כשאנחנו מבקשים, מבקשים על בניה בסמי קדוש, כשמקוננים על חורבן בסמי קדוש, רבי חונן וסרמן סיפר שישב פעם בעת אסיפת רבנים <coughs> לדון בענייני השעה עם החופץ חיים. אז החופצה הראה לה כל הרבנים את אתונד בליהו, את <coughs> אתונד בליהו, רע בפרק חוף, שכתוב שם את אתונד בליהו, שולא גילגל ממה נהיה קוירש? נהיה מלך פורס, רק בשכר, למה הקדוש ברוך הוא עשה פורס ומודאי בכלל בעולם? זה רק כי הקדוש ברוך הוא רצה לעשות גרדול את קוירש, למה? ולא הגילגל הקדוש ברוך הוא באי פורס ומודאי לא רואה להם, אומר אתונד בליהו אלו בסחור של קורש, בסחרו של קורש שהיה בוכה ומתענח בשעה שהחריבו העכו"ם את בית המקדש. בגלל שהיה בוכה ומתענח כשהגויים הרחיבו את בית המקדש ולכן הקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו גדול ולכן הקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו עשה פרס ומודר כדי שהוא יהיה מלך פרס. למה? כי הוא בכה על בית המקדש. נמצא למדים מה הקדוש ברוך הוא שלהם בגלל שהוא בכה על חורבם בית המקדש. זה כתוב בתנא את בליאוב. שבין כמה היה אז כורש, כשהוא בחר, לפי החשבון, וכשהיה חורבן בית המקדש, בין כמה היה? גיל שבע. בגיל שבע, אמר להם החופץ חיים, מה וכמה משיג ילד גוי רך בשנים להשיג את גודל החורבן? אבל אף על פי כן, בזכות שהוא בחר לחורבן, הביא הקדוש ברוך את מלכוס פורס ומודל לאודן. כמה שכר טוב יש לבור לתת לה, על האבילוס על חורבן בסמי קדוש. כשיהודי מקונן, מעונן על חורבן בסמי קדוש. וכתוב כתוב במסילוס ישורים, הוא כותב, כותב הרמח"ל הקדוש, בן אדם חושב לעצמו, מה אני אצטער על קצר הגולוס, מה אני, מי אני, מה אני. אז הוא כותב ככה, אני אקריא את הלשון שלו, במסילוס ישורים בפרק יטס. ואם יאמר אדם, מי אני או מה אני ספון שאתפלל על הגלות ועל ירושלים? וכי מפני תפילתי יתכנסו הגלויות בתצמח הישועה? מי אני, מה אני, אני? בגלל שאני אבקה, אבנה בית המקדש? תשובתו בצידו, אומר מסילה של שורים, כאויסו ששונינו, הגמור אומרת בסנדרין, לפיכך נברא אדם יחידי, כדי שכל אחד יאמר בשבילי נברא עולם. כן, הקדוש ברוך הוא מחכה עליך, שאתה תבכה על אתה, אתה. ונחס רוח לפניו יתברך. שיהיו בניו מבקשים ומתפללים על זאת, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תתפלל על התגלות כבוד שמיים, כן. ואף שלא תעשה בקשתם, תשמעו טוב עכשיו מה שאומר. ואף שלא תעשה בקשתם, תראה המקדש שלו לא נבנה, כמה שנים שבוכים, ואף שלא תעשה בקשתם מפני שלא הגיע הזמן, או מאיזה טעם שיהיה, אבל לא תעשה בקשתם, הנה הם עשו את שלהם, והקדוש ברוך הוא שמח בזה. גוש ברוך הוא שמח בזה שאתה בוחר על, על החור במסממי. יוצא שכל יהודי באשר הוא, הוא אומר, הנה ודאי שצריך שיצטייר תומי צר ממש על הגולוס ועל החור, הוא אומר, שזה גרם מיעוט כביכול לכבודו יסבורך, זה החור, וישאוו לגאולו לפי שבה יהיה עילוי לכבוד השם יסבורך, זה יתגלה כבוד שמיים, ויספלל תומי דלגו בני ישראל שיסגלו לכבוד שמיים. בשם התוימה, תראה כמה דורות של צדיקים שבקשו והתחננו בני ירושלים. אס צמח דוד עבדו חומר אס צמיח ושחזינו עיניהם שחלוצים ורחמם. מהם היו תנועים ואמרועים גדוי שאליון שרפם מעלו רבי סיינו ראשונים ואחרונים ולא נענו אמר תועיל תפילת אנשים כמונו ככה בן אדם ישאל. אומר על זה המביט מויר דגזך המביט כותב ושבת פיליפ פייקוזיין הוא אומר יותר קל לאחרונים הקרובים יותר לזמן הגאולה שתקובל תפילתם יותר מהראשונים משתי סיבות סיבה אחת שהדורות הראשונים עוד היה הרבה זמן רחוק מזמן הגאולה לכן היו צריכים להפציר הרבה בתפילה מה שאם כן הדור שלנו שזה קרוב כבר לקץ הימים אז אפילו תפילה פחותה יותר נשמעת ומתקבלת כי לא צריכים לעשות לא צריכים להקדים את הקץ בזמן מרובה היות שאנחנו כבר קרובים אז התפילה אפילו פחותה, גם יכול לקרב. זה דבר, סיבה אחת. ועוד סיבה אומר, כי כל התפילות שהתפללו במשך כבר כמעט אלפיים שנה, זה עומדות ומצטרפות אל תפילותינו. נמצא שאנחנו עומדים בתפ... בתפילה, אז זה לא רק תפילתנו בלבד. רק זה כללות ריבוי התפילות מועז ומקדם. ובכל דור ודור נוסף עוד תפילות, וממילא, אז באמת התפילות שלנו, זה יכול לבנות את הביס המקדש, יכול לבנות את הביס המקדש. רק צריך... הרמב״ן כותב, כתוב ומתפס בכספי הרמב״ן חלק א' עמוד שכד, כותב, יש לנו פסוק, בישי נ"ג, פסוק גבוה, הוא כותב, יאשים את ישראל בעבור כי הם בגלותם, ישימו כל כוונתם בעסקי העולם, ומשים כל אחד כוונה לעצמו ביתו ועסקיו, וראוי להם להיות בוכים ולהתפלל לפני השם לילה ויום. על פרלווין ישראל ויחיש קיצ הגאולי, כי המשיח בתשובה יבוא מיד. ככה דושן הרמב״ם. <laughs> בעצם עכשיו, כשהאספסמס מגדיר את העניין, הוא אומר שכל בן אדם, יש לו שייכס, צריך להיות שייכס עם בשמי קדוש. לכל בן אדם יש שייכס עם בשמי קדוש. כל אחד, הוא אומר הראשונים, מי זה העובס הקדוש של משה רבנו? על ידי שטוקקוס שלהם לביס המקדוש, אז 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 ככה היה להם חלק במקדוש. אלו שהיו בביס המקדוש, היה להם ביס המקדוש. מה הקשר שלנו לביס המקדוש? על ידי האבלות. אז למעשה, הוא אומר ככה, כל יהודי יש לו שייחס לביס המקדוש. אלו שהיו בביס המקדוש, היה, כי שם המקור השכינה הקדושי. ואת זה שהערובס הקדושים, זה היה על ידי שטוקקוס שלהם. שיבנה ביס המקדוש, על די זה היה לה שייכס לביס המקדוש. אנחנו היום, בזה שאנחנו אבלים על החוב ביס המקדוש, בזה יש לנו שייך שייכס לביס המקדוש. אז הוא אומר, נפ, זה הפרוש בפסוק, נהפך לאבל מחולנו. מה שהיה מחולות בזמן המקדוש, אז היה קשר על ידי מחולות. היום הקשר על ידי ביס המקדוש, על ידי אבל. כי כל יהודי צריך רק קשר לביס המקדוש. זה לא עצבות רבותיי, כי ידוע הוורד של החזוני שאמר, שאיך, החזל אומרים אין השכינה כדוי של אלו מתוך שמחו. נביא לא יכול להגיד נבואה רק מתוך שמחה. נו איך גרמיהו הנובי אמר מגילת איכה, וכתוב שם בחוד תבכה בלילה, אז איך היה השראת השכינה? אין, אין השכינה שוערו אלו מתוך שמחו, ונובי היה צריך אשרו עשרה שכינה נו <ש> איך היה שרוצה השכנה? אמר החזון השם ככה היה שאפשר לבכות בלילה על חורבם בית המקדש ולהיות בשמחה. זה לא עצבות. אבל לנו לדעת על התפילה כתוב בזוהיר הקודש. המדרש אומר על הפסוק מדרש בריש ישראל בי"ג כתוב שם בפסוק בכל שיח הסודה וכל שיח השדה אומר המדרש, שיח זה תפילה, ושדה זה ביס המקדוש. אז אומר כל תפילתן של ישראל אינו, אינו אלא ביס המקדוש. וכל שיח עשו. שיח זה תפילה ושדה זה ביס המקדוש. אומר המדרש, כל תפילתן של ישראל אינו אלו ביס המקדוש. מורי, מורי זה הקדוש ברוך הוא יתבנה ביס המקדוש, תבנה את הביס המקדוש. מורי, מתי יתבנה ביס המקדוש? מורי זה הקדוש ברוך הוא, מתי יתבנה ביס המקדוש? זאת אומרת צריך להרבות בתפילה ובתחנונים לישועת הדובין אלמגיד אמר על זה, משל, המגדים לפני הדובין אלמגיד, מה שתפר שלמה אומר, השבוע כתוב בה, תראה לו סיסב נחלו לו ממטה אל מטה, שהתיאורים מזהירה שלא תצאוב נחלה ממטה אל מטה, בן שיפטיקו, אומר שתיהם קדושים, כל השתים עשרה שיפטיקו קדושים, הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד, התיאור מקפידה, שלא סיסב נחלו לו ממטה אל מטה, נו אז תסביל נרחד טוב, איזה צר זה שהנחלס ישראל הולך לגויים כמה אתה צריך לקונן ולעונן על זה שאנחנו, שאנחנו עבר הוא אומר, כמה שצריך לבקש על זה. מוסא יסבונו וסמיקדוש. וכותב על זה התפרד שלמה, שכתוב פסוק בפרשת וילך, פרשת ניצובים, ואומר, ואומר הדוירו האחרון, אלמוה עשה בניכם אשר יקומו מאחריכם, אלמוה עושה השם כחו לאורץ הזויס. אז הוא אומר, למה כתוב עתיר שישאלו הדוירו האחרון? למה כתוב האחרון דייק? הוא אומר, כאלו שישאלו על השם הם יקורננו הרבה סמי קדש זה כבר יהיה דור האחרון לפני הגאולה מיד ייבנו ביס המקדש מיד ייבנו ביס המקדש כמו שהחופץ חיים ידוע שהוא אמר שהבסלוי שע... כשרצו שיש הוא לא רוצה להיות רב בבריסק רק מה באו הסקנים התחננו לפניו אמרו לו רבי קדוש 25 אלף תושבי בריסק מחכים עליך איך שהוא שמע כאילו מנים 25 אלף איש מחכים עליי לקח את הפרק ואת הכובע והכריז בכל גודל לניני מיד עובר אחריך. עם כל כך הרבה, 25 אלף יהודים מחכים עליי, אני לא אאכזב אותם. צעק החופץ חיים, מכיר את גודל. אם אבי סליבי לא יכל לאכזב 25 אלף בני ישראל, אז כלבוכנו שהמשיח לא יאכזב ריבי בסלפי בני ישראל, שמייחלים ומצפים לבור. נו, אז למה הוא עוד לא מגיע? כנראה שהוא מחכה עלינו, לא אנחנו אליו. אמר חופץ חיים. שאנחנו צריכים לימים האלו לצעוק, אי אייבי אלף. ואז הוא מיד יבוא. אמר הדובנה המגיד, אמרנו שהתחלנו, הדובנה המגיד אמר על זה משול מתוק, אמר ככה, שהיה אחד משרי המלוכה שהיה מאוד אהוב אצל המלך, והתקנו בה, כינו בו שאר השרים והעלילו עליו, עד שההלך נאלץ לצוות, שיביא אותו לבית סוהר. באמצע הלילה הגיעו כמה שוטרים לבית של השר, והעירו אותו, אמרו לו לבוא איתם, והטילו אותו שמה, הוא לא ידע מה, הוא צעק, מה חטאים הפישי, מה אתם עושים? מוס... אלו ידעו מה לענות לו, לקחו אותו, שמו אותו בבור עמוק, חושך ואפל. אמר אדוני <עש> בן מגיד, אחי, ששמו אותו שם בבור חושך עמוק ואפל, השר שם שקע בתרדמה עמוקה. אחי, זמן רב, הוא התעורר, והוא ראה שחושך סביבותיו, אז הוא היה בטוח שעדיין לילה, הוא עוד לא קלט שהוא בבית סוהר, הוא חשב שהוא עוד בחנום הלילה. הוא הסתובב, הוא, הוא, הוא קם, הוא ראה חושך כאן, הוא עוד לא, חלה, הוא עוד לא קלט שהוא בבית סוהר, הוא חשב שהוא הלילה, אז התהפך לצד השני וחזר לישון. וככה חזר הדבר ונשנה כשהוא מתעורר ונדמה לו כלילה וככה הרבה פעמים נש... בינתיים המלך חיכה וציפה מתי יצעק השר שהוא רוצה לעמוד לפני המלך להכחיש את כל העלילות ש... בגלל שהמלך אהב אותו הוא חיכה מתי הוא יבוא כאן לצעוק לצעוק שזה עלילות עברו כמה ימים ואין כל ואין עוינא כמה ימים אז החליט המלך לרדת שם לתוך הבצור לבקש, לבקר את השר לראות בשלמה והוא שמע את השר הזה שואל, נש... שואל לעצמו, מה נשתנו הלילה הזה מכל הלילה, שנתארך ה... הלילה כל כך, שעדיין לא לו על השוחר? למה עדיין לא היה לו לא את השחר? נכנס המלך, ככה המלך שמע מבחוץ, איך שהוא אומר, נכנס המלך אל תוך הבור, והוא גאל וצעק לו, כבר עושה בויקר וגם לא לולו, כבר השמש יוצא לאורץ, כבר היה הרבה פעמים זריחת השמש, וחזרה ושקעה, ושוב יאירה וקו, ואתה עוד שגוע, ות... שקוע בתרדמתך, ונדמה לך שלילה אחד ארוך, ואתה לא שם לב למצב של אמר אדוני מגיד, <המאגית> ככה הדוגמא, העונים של בני ישראל, ששקועים כאן אחרי שחסג גולוס. מחשקים ושמרניקים ואייסאוילון, והם לא תוצאים, לא קולטים כבר היה זמן רוצם ואוירו, כדוגמת היום. הם שואלים מדוע האריך לנו הלילה, מדוע האריך לנו הלילה הגולוס. ואומר להם הקדוש ברוך הוא אין הטובה תלוי אלא בכם, כי מרויני בלילה דורש השמורס. תתפללו שאני אוציא אתכם מהגולוס, ושבתם עד השם אלוקיכם, ואז גם אני אושב עליכם. כמו שמה, שהוא עוד לא קבע שהוא לא בבית סוהר, הוא חושב שהוא עוד בלילה, ולא יודע למה הלילה התארכה. והקדוש ברוך הוא אומר לך, כבר היה כמה פעמים זמן הרעות שמבוערות. רק מחכים עליך שאתה תיתן את הצעקה. שאתה תיתן את הצעקה, רבויסאי. אבל, כמובן, הימים האלו זה יותר... כל העניונים, לאסמית וטוירו ואירו הוא אומר, אומרים בשם אבעלת רוב זכן לבוך השמר מועי רדי גבות שלמה בתשעת הימים מותר לאכול בשר ויין כי רצו להראות לישראל המקדושים למה בסעודת סיום בסיום מסכתה למה בסיום מסכתה מותר לאכול בשר ויין בתשעת הימים אסור לאכול בשר ויין למה בסיום מסכתה מותר לאכול בשר ויין כי רצו להראות לצעירי הצאן שכשיהודי יושב על יד דף גמורה אין חורבן בית המקדש יש בית המקדש ולכן בסיום מסכת מותר לאכול בשר ויין כך אמר אחוי זה מלובלין בדברי אמס כתוב שם קצת אחרת הוא כותב שלמה נפסק בהלוכה בתוך קנ"א שבסעודת ברית בתשעת הימים מותר רק מניין להשתתף ובסעודת סיום מסכתה אין שום חומר, מי שרוצה שיתשתף, אומר זה מלבדין למה? כי כל סיבת החורבן הנורא היה על מה עובדו אורץ, ויאמר השם על עוזו מסתרוסים, נמצא שעסק התורא הוא תיקון לחורבן, על ידי התורא, לכן הוא מותר לכל אחד להשתתף, ואין צריך לומר לכל אחד לעסוק בתורה בימים האלו. אוי, לעסוק בתורא בימים האלו, כי זה יקרב את הבניין. האל שלך הקודש אומר על זה, דובר נוירו. אומר, ידוע, הגימור אומרת בן דורם פי א', שבשלושה סחורם, הגימור שם אומרת, כתוב בפסוק, מי הוא איש הכחם ואיובין איזו ואשר דיבר פי אשים אלו ויגידו על מה עובדו אורץ. אומרת הגימור, כי דוב אוזן אישה לחכמים ולנביאים ולא יפרשו, למה עובדו אורץ? למה? לא ידעו לומר על מה עובדו אורץ. עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, נכסיב, ויהיו ימר השם על אוזבום אסתרוסי. אני אומר אלשיך הקודש דובר נירו, אומר הרבה מקשים את השאלה, החכמים הנביאים לא ידעו שעזבו את התורה, שלא לומדים? לא, החכמים הנביאים לא ידעו ש, שלא לומדים כאן? על אוזבום אסתרוסי. אומר רבינו אלשיך מירא דגזך, שידוע שהיו אז הגמור אומרת שהיה שלוש אביירס חמורס, אבל זה, זה רגל הרעי יש וחסדומים. בני ישראל בו יסעדו היו משוקעים בשולש אבירס, לא עלינו, ככה גימור אומרת. ועדיין נשארה הארץ לעמוד, עדיין לא עבדה הארץ. פתאום, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא העניש על אותם חטאים, ולכן לא היה מסתבר לחכמים על הנביאים שלמה עובדו אורד בגלל שהפסיקו ללמוד. שקוע, שקועים כאן בשולש אבירס ועדיין לא עבדה הארץ, בגלל שהפסיקו ללמוד, לכן, לכן, פוסק, לכן זה סיבת העונש? ולמעשה, באמת כתוב בירושלמי, חגיגה פרק א', ידוע ירושלמי, שוויתר הקדוש ברוך הוא, על אבי לזורק אל הרעש וחסדם אלוהים ויתר על ביטל תורם. ולכן אומר האלשיך, שהם לא הבינו על מה עובדות, הם לא רצו להסכים שבגלל שלא לומדים. זה לא ייתכן כזה דבר, כי שקועים בשולש אבי ועדיין לא עבדה הארץ. עכשיו עבדה הארץ בגלל שלא לומדים? מה הפירוש בזה? אומר האלשיך, ההסבר הוא פשוט. מה ההסבר? אומר, היה מלך שהיה אצלו מנגן, אחד שידע יוכיד מומחה לכלי נגינה, יחיד מומחה. והמלך מאוד אהב את ערבות נעימות זמירתיו, והוא ציווה לו לנגן כל הזמן. והיה היום, באה איזה מסירה לפני המלך, כי המנגן הזה הרג מישהו. המלך מיד אמר, אל תיגעו בו לרעה. למה? הוא היה צריך אותו. שוב אחר כך באו לספר על רוע מעלליו של איש מושחת זה, על המנגן. והמלך לא רצה לשמוע עליו שום רע, והוא הזהיר את כל השרים והעבדים, ישמרו לכם, ידבר עליו מטוב עד רע. אני צריך אותו. עברו ימים ושנים, ובאו לספר למלך שהמנגן הזה רב עם מישהו, והיריב שלו קצץ לו את הידיים. קצץ לו את הידיים, זה מה פירוש? שמיד טבע המלך לתלות אותו, את המנגן על העץ. ותהם כל העיר על המלך. לא הבינו, הייתכן כזאת? בשעה שהוא עבר על כל המעשים רעים, פטר אותו מהעונש. ודווקא עכשיו כשקצצו לו את היד, את הידיים, עד נפח לבב המלך, אמר להרוג אותו, למה? אמר להם, אל תדאמו בנפשותיכם שאני נסעתי, ובחלתי לו על הפשעים. לא, לא. רק כל זמן שהוא הטיב ליבי בכינור, בניגונים המשובבים נפשי, אז הרחתי אפי מלענישו כראוי לו, למה? כי הייתי צריך את הניגונים. אבל עכשיו ששמעתי שהוא כבר לא יכול לנגן, כי נקצצה ידו. הוא כבר לא יכול לנגן עם הכינ על בדינו שיש לו על כל המנוי סוף מאז ועד אלון אומר העל שלך הקודש קיוצי בדבו כדשין קודשי תשמעו מה שאומר כל היום עם אשר הכל כול יעקב שימשך בעסק התנורא זה הכינור אצל הקדוש ברוך הוא הכל הכל כול יעקב שימשך בעסק התנורא ערבה לשם, ולכן לא פקדה עליו בארצה, לא עבדה הארץ לא עבדה הארץ אפילו שחטוא אבל, אבל היה הכינור היה הכינור היפה שזה הרי ואולוב, הריבו לפונו. אמנומו אומר בביטלו לו השם והריבוס ניגונוי. בוטלו מלפונו וזבורך. אז הניגונים הפסיקו עם התורס. אז אז לקחו את העוונות ויש לך בשמיים ארץ תפארץ ישראל. זאת אומרת שכשהפסיק הכינור אז ילמו על כל העוונות רחמונו לצלם. לדעת שהימים האלו בעסק התורס הם מספרים שרפינגלו, הסטילר היה חתן של רבי סוחדוב בלזו, היה בזמן מלחמת העולם השנייה הוא לא הפסיק מללמוד ואני לא צריך להסביר מה שלח מלחמת העולם השנייה עם הנאצים עם איך שאלו אותו איך אתה עושה את זה אז הוא אומר אני למדתי מהשווה שלי מרבסוחדוב בלזו שבמלחמת העולם הראשונה לא הפסיק מללמוד והוא אמר אז שידוע מה שהגימור אומרת בסנדרין דבוב יש מישני מצנן את פרק ומשנה אי, פרק ומשנה אי, אומר את המשנה, עומר אמר, בשור שעוד המצטער, שכינם העלושנו עם ערש, כלני מרוישי, כלני מזרוי. אז אומר כבוכיימה, בשעת מלחמה כזאת, שכל כך הרבה דם נשפך יהודי, כמה צער יש לשכינה הקדושה. אז צריכים לשמח את השכינה הקדושה. אין דבר שמשמח את השכינה הקדושה יותר כמו העסק התרב. ולכן האשוור אמר שלמד כל הזמן. אמר פינגלוס טילר, שלכן הוא גם לומד עכשיו כל הזמן. רבו רבויסאי, בימים האלו, לשמח את השכין הקדוש, שהם הרבה טוירי והרבה תפילי, תראו שזה עצר את החום. <תובע> ורבויסאי, <תובע> גם עלינו לדעת, על ה... על ה קצת על הגדורם בעיר השומיים, והפרש של חוסי. המהר"ל אומר, השבוע מירות גבות. המהר"ל אומר ככה, היו שש אורי מקלות, נכון? שלוש ערים היה בעבר הירדן, שלוש ערים היו בארץ כנען. אורי מקלות, לרוצחם. אז הגימור כבר שואלת, במה כסדפטס? מה הולך כאן? בעבר הירדן היו שתי, שתי שבטים וחצי, רובין גוט, חצי שבט מנשה. שמה שלוש ערים, ובארץ כנען שהיה תשע וחצי שבטים, תשע וחצי, וחצי גם שלוש ערים לאורי מקלות, מה הפירוש בזה? מה גימורו מתרצת במקעס דפטס? בגילות שכיח רוצחים, בגילות נפיש רוצחים, בגילות. שמה, בעבר היעדנו היו הרבה רוצחים. והגמרא מביאה ראיה מפסוקים, שמה? שיש הרבה רוצחים. אבל השואלים הראשונים, הרוצחים מה שהיו שם בגילות, זה היו במייזיד, לא בשויגג, ואורם מקלוט זה בשויגג, אחד שורק בשויגג. ומה זה הקשור לאורם מקלוט? חברי הכנסת, תשמעו טוב מה שהמהר"ל עונה על זה. אומר המהר"ל בגילות, נפישי רוצחים, אני מקריא את הלשון, בגיל עוד נפישי רוצחים, יש הרבה רוצחים אויסום שהם מזידים. וממילא, כשיש הרבה רוצחים מזידים, זה של יהודים היו, לילר רוצחים ממילא לא תמצא אף אחד מהם, אף הטובים מהם, היהודים הטובים, שהיה נזהר שלא יהרוג חברו בשוגג. אתה לא תמצא את זה. ממילא לא תמצא אף אחד מהם, אף הטובים שבהם, שהיה נזהר שלא יהרוג חברו בשוגג. ולפיכוך, כמו שתמצא הרבה מזידים שהורגים במזיד, מכל שכן שהיו יותר הרבה שוגגים, שאין, שאין נזהרים שלא יבוא על גרדם שיחס דם, ולפיכוך הוא יוצר אוכל להר בעורי מקלט. מה כתוב כאן במערב? אתם יודעים מה שכתוב כאן במערב? שהיא עצם מציאות. שיש כאן אנוש מזידים רוצחים, זה מביא קרירות בזהירות שלא להרוג בן אדם. עד כדי כך שאפילו הטובים לא נזהרו. <תש> הציבור מבין טוב על מה מדברים. כמה צריך להתרחק מסביבה רעה אם האנשים חוטאים, כי זה משפיע הרבה. הוא אומר, אף הטובים שבהם לא נ... זה השפיע על שויגיק. מה זה נקרא השפעה רעה? בדרך משל תב תבינו את זה יותר טוב. בדרך כלל כמו שתבינו יותר טוב, זה מה שאני אומר לכם עכשיו, אמר רב שולום שבדרון, הוא רצה ליישב איזה פסוק, אמר, יש פסוק בפרשת ניצובין, כי אתם ידעתם אשר ישבנו בארץ מצרים, ואשר אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עימאם. הוא אומר, מה הולך כאן? בהתחלה אתה קורא, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, זה שיקוצים וגילולים. אחר כך זה נהפך לעץ ואבן, כבר לא שיקוצים, לא גילונים, עץ ואבן. ואחר כך זה כבר נהפך לכסף וזהב, מה הולך כאן? ככה שאל רב שלום שודרון. אז הוא רצה להסביר את זה, הוא הסביר את זה, הוא אמר סיפור שהיה איתו, אני לא יודע אם זה היה פעם, אם זה היה איתו, זה היה, כנראה משהו, ברוב הניבוס הוא המתנה את זה בעצמו, כי זה ודאי לא היה איתו, על פי סבורי. הוא סיפר, אבל ככה הוא סיפר, הוא סיפר שבפעם הראשונה, הוא נסע, פעם הראשונה שהוא נסע מארץ ישראל לחוץ לארץ, לארצות הברית, הוא נסע באונייה שהפליגה לשם וכשעברו על יד העיר ונציה, הכריז רב החויבל, בכל מיני התרגשות שהולכים לנסוע סמוך לוונציה ואפשר לראות מהסיפון, ניתן להשקיף מהסיפון לעיר. הוא אומר ברגע אחד נסע שם עמולה גדולה, מכל הצדדים באו לרוץ לתפוס מקום, דחפו איש את ראיהו גם פני זקנים לא ינדורו, דחפו את הזקנים כולם רוצים את הזכייה הגדולה לתפוס מקום על יד המעקה. רבי בשולם סיפר, לא הבנתי מה ההתרגשות, שאלתי את ההמון עם, מה הריצה, כמה רצים? הסבירו לי כי בנציה, זו עיר המורכבת מקבוצת איים בלב ים, והבתים בגויים זה ממש על שפת הים, ואיראט שרוצה להגיע מבית לבית, הוא צריך להפליג בסירה, עם סירה הוא צריך. אמר רבי בשולם, הסתכלתי עליהם, בתימהון כמו אחד שנשתפשה דעתו, על זה כל הדחיפות והדוחק? על זה כל הדחיפות, הסתכלתי עליהם כמו אחד ש... זה היה כש... כמו אחד שנשתפשה דעתו. מה ריצות הדחיפות? לא הבנתי. זה כמו אחד שמשובש דעתו. כשחזרתי מארצות הברית לארץ ישראל, שוב עבר האונייה יד ונציה, וגם עכשיו הוא הכריז רב אחוי ולת הודעתו המרגשת, כמעשה בראשינו גם בשניו, זקנים עם נאורים, רצים רצים לסיפון. רב שולי מסתכל עליהם עכשיו, הוא אומר, הסתכלתי עליהם, חשבתי לעצמי, אמת הדבר שלא שווה לרוץ ולצחוב בשביל לראות את ונציה, אבל ניתן להבין את ההתרגשות והרצון לראות עיר שרוחבותיה מלאות מים. ניתן להבין את ההתרגשות. ויהי לתקופת הימים, הוא אמר, והייתי צריך לנסוע עוד הפעם מארץ ישראל לארצות הברית, אבל בפעם השלישית כבר כשעברו ליד ונציה, והרב אורחיבל השמיע את הכל, אמר, אמר רב שולם, אז גם רב שולם עצמו רץ במלוא המרץ ביחד עם המון עם לזכות בראייה. אז הוא הסביר מה פורש בדברים. ככה הוא אמר על עצמו. <laughs> פעם הראשונה זה היה דבר חוק ממוזר בשכל של לרוץ ולדחוף בשביל כך, לראות את ונציה? בפעם השנייה זה כבר לא היה כל כך חידוש, כבר הבין שיש מקום להבין את זה. בפעם השלישית גם אני נסחפתי אחריה. אז הוא אומר, ככה זה דרכו של אדם. כשהוא רואה מחזה תמוה באופן תמידי, המטבע תכונתו הוא מתרגל לזה. אז הוא אומר, זה הפירוש בפסוק. בפעם הראשונה שאתה רואה, אבי דזורי, זה נראה לך לשיקוצים וגלול, וגילולים. והבן אדם מואס בזה, זה מואס בזה. בפעם השנייה הוא כבר התרגל, הוא קורא לזה עץ ועבן. זאת אומרת כבר, זה כבר לא שיקוצים וגילולים אצלו, השם ישמור. הוא כבר, הוא כבר התרגל לזה. בפעם השלישית הוא כבר נמשך אחריה ונדמת אצלו ככסף איזור חזה שם. כי ככה נקרא לבויסא לדעת מה זה שהייה במקום פרוץ שלא לא שמור וגדור. אבויסא באמת הימים האלו שלפני בין הזמנים, לדעת קצת לשמור, לשמור לאן נוסעים ואיך נוסעים ואיך ואיך נוסעים. לשמור, לשמור קצת. קשה, קשה להגיד כזה ואות. אבל אומרים, שלמה באמת בגיל עוד היה הרבה חוצחים? קשה להגיד... קשה להגיד אבל קראנו את השבועות בפרשה שבני גוד ובני ראובן הניחו את הילדים לבד, כן? והם הלכו לכיבוש וחילוק לארץ השאירו את הילדים לבד 14 שנה לבלי השגחה של ההורים אומרים אז זה לא פלא איך שהילדים גדלו ככה במידות כאילו משחטות שהורגים במזית אפילו שאנחנו אין לנו מושג בדור דעה הזאת אנחנו לא מושג, לא מדבר עליהם אבל התיאורית תמיד באה ללמד כמה צריכים לשים עיניים על הילדים לא להישאר לבד ולא להישאר לבד, ו... והפוך, נותנים טעם לשבח שלמה אורי מיקלוט היו, הרי השבוע בפרשה אורי מיקלוט זה היה ללוויים, כן? הלוויים, אורי מיקלוט זה היו אורים ללוויים, למה? זה פשוט, כך כתוב בשבוע, ועיס האורים אשר תיתנו ללוויים, שיש אורי המיקלוט אשר תיתנו לנו שם רוצח, זה היה, גרו שם. למה בדיוק הם הלוויים, הלוויים גרו שם? כי הקדוש ברוך הוא רצה שהרוצח הזה יתקן מסב. תשתנה לטובה, ת, תחיה שם עם לווים שעסוקים בתערב, ועבוי דה, אה איך נכנה, איך נראה, תראה סביבה טובה, חברת אנשים רעים ושלמים, וממילא אז תתחנך לטובה, תיכנס, תיכנס לאיזה בוטה יפה, לאיזה קוריבו יפה, גישמקר, וככה לדעת, לשמור, לשמור על הדברים האלו, לשמור על הדברים האלו, <coughs> אם זה על הילדים, אם זה באמת על הילדים כשיוצאים כשיוצאים לבין הזמנים אז כולנו הרבה אמר פעם שכתוב בפוסוק לכו בוני שימו לעיר עשה השם מלמדכם לכו בוני למה לא כתוב בו בוני? אז כולנו הרבה אמר שהיה סיפור אצל האפ טירוף הוא הגיע לאיזה עיר והגבויים ביקשו ממנו שיבוא להתפלל בשבת בבוקר אצלו בבית הכנסת אצלם בבית הכנסת ובאמת הוא קיבל את ההזמנה בשבת בבוקר הוא הלך להתפלל שמה וכל הציבור מבית הכנסת יצאו לקראתו ללוות אותו לבית הכנסת כשהגיע סמוך לבית הכנסת נשאר עומד שאלו הגבוהים ראשי הקהילה למה הוא לא נכנס אמרו הוא רואה בית הכנסת מלא בתורה ותפילה הוא לא יכול להיכנס הבית הכנסת מלא בתורה ותפילה עד שהוא לא יכול להיכנס שמעו הגבוהים התשובה הזאת התרומם לבם הרי בראה בית הכנסת מלא בתורה ותפילה אבל הם ראו שהוא לא, לא נכנס הוא לא רוצה להיכנס שאלו אותם למה? אז אמר להם, חבר'ה, האפטרוב אמר להם, כשבן אדם בא להתפק... לבית כנסת, מתפלל ולומד, הוא בא על די סעור, על די זה זלית התעוררות, על די התורה ותפילה, הוא צריך את... את ההתעוררות הזה, הוא צריך לקחת איתו הביתה. שגם אחר כך כשהוא יוצא לרחוב, איפה שהוא הולך, שיקח את ההתעוררות איתו ברחוב, ברחוב לשמור על העיניים, בבית להיות מנט. אבל כאן כשאני מפחיד, מסתכל, אני רואה שהבעלבתים, אפילו שיש להם התערות בתורה ותפילה בבית כנסת, אבל הם משאירים את הכל בבית כנסת, הם לא לוקחים את זה איתם. הם לא לוקחים את זה איתם החוצה, אה? הבית הכנסת נשאר מלא בתורה ותפילה. אמר אסקולנר רבי, אז אבטור אמר, לכן הוא לא רוצה להיכנס. אמר אסקולנר רבי, זה אף פשוט לכו ולאנם לי, עשה שם מלמד אותך. כשאתם תצאו מהשיעור, תצאו מהבית כנסת. נמצאים בבית הכנסת מתעוררים אבל שלא יהיה כמו שהחופץ חיים אומר שסולים מבייס השם יושבים מבייס השם מחץ זורקי יצא לחצר יפריחו הכל פרח הפוך יש יאשימו לכו בוא נמשיך שיוצא החוצה שם שירעץ אתכם שיבינו שיבינו שצריכים אפילו לצאת, נוסעים. הגימור אומרת במסכת ישבס, ויהי מסויה אורון, ויהי מסויה אורון ספר בפני עצמו, שזה הלכה של ספר בפני עצמו, שני פסוקים האלו, ויהי מסויה אורון ובני חוי. אומר יתר לב, ויהי מסויה אורון, שצריכים לצאת החוצה לסוהר, זה ספר בפני עצמו, איך שצריכים להתנהג בעיר השמיים. או כמו שרב שורוב רח, הקש שרוב, כותב, כי ניויצר אורון, כתוב בפסוק, ובורר רוח, ומגיד לאורדו, מה סייחוי. הגימור מדורשת, ומגיד לא יודע מה שיחה, שאפילו שיחה קלו, מגידנו לו יבשעת הדין. אז הוא אומר, כי נהיו יצר אורם בניו יורק, הרי נוסעים על ההרים, או בואי בוירר רוח, צריכים לשאוף רוח, אבל תזכור שאז גם מגיד לא יודע מה תזכור שיש עת הדין, וצריכים... כשיוצאים לדעת, כאשר הוא... הוא מביא... הסבא מקלם אמר, כש... והיה כפה של זה, מוישה, כתוב, מוישה, כל בני ישראל. אמר להם, לבנות פסוק לפני כתוב, וייצא כל בני ישראל מלפני מוישה. הוא שואל, מה כתוב מלפני מוישה? מה, לא יודע, זה היה אצל מוישה? כתוב בהתחלה, וייצא כל עד בני ישראל. וייצא כל עד בני ישראל, יצאו, מה צריך לכתוב אותו פעם מלפני מוישה? אמר הסבא מקלם, לא, כשהם יצאו החוצה, היה כמו מלפני מוישה, כאילו הם דמ... אפילו כשהם יצאו החוצה, כאילו הם עדיין נוחדים לפני מוישה, היה עם ירי שמיים. עם ירי שמיים הפירוש הוא ש... צריכים, צריכים לשאוף רוח בין הזמן, הם צריכים להתאוורר, עבדו כל כך קשה, אבל עם ירי שמיים. אתה רואה שאלה מעשה בני ישראל פרשה בפני עצמו, ואז חזק להתחזק. אומרים בדרך צחר שכרגי הגמורה אומרת עומר רב יוסף הילה והיומה של מתן תורא קמו יוספיקה בשוקה. אומרים ככה שהילה והיומה אם לא היה היום של מתן תורא קמו יוספיקה בשוקה. מה הפירוש? שאצל הגויים גם בטיפלוס שלהם בטיפ... הם עומדים כמו עדינים שקטים שלווים בעדינות רק כשיוצאים מהטיפלוס שם הם רוצחם מן האף וגויים ובכילה וגנובים אבל לעבדל ליהודי לומד תוירה, אז זה מלמד אותו לכיוון המשימלי, כשיוצא החוצה איך להיות יהודי. אז הוא אומר, אי לאוה יום, אם לא היום שלמדתם תוירה, הייתם כמו גויה, כמה יוסף יקה בשוק. היה יוסף של בית הכנסת והיה יוסף של החוצה. היה יוסף של באמצע והיה יוסף של בין הזמנים. אבל היות שהתוירה מלמדת אותו איך להתנהג בעיר השמיים, אז יוסף אחד. יוסף אחד. <עד> <עד> להיזהר קצת ב... תויסוס אומר במסכת הסיומה, תויסוס אומר שאיך הבסם מקדוש נשרף? זה היה שיש, שיש איך נשרף? אומר תויסוס שבין השתי שורות שיש היה עצים והאש נתפס בעצים בין השיש בין השיש, בין שתי שורות שיש, ככה אומר תויסוס, זאת אומרת בין הזמנים שם היה שריפות המקדוש שמה תיזהר לא לעשות שריפת סם מקדוש שמה היו השומיים, אחרי ביניהם שימי להירס השם עומדים, אומרים שיושבים בנ... אנשים ביחד ויש אחד שקיטר ברגליים, אין לו רגליים. כשיושבים ביחד כולם מתווכחים, מדברים, אף אחד לא מרגיש שום דבר. צריכים לצאת החוצה, אז מרגישים מי יש לו רגליים ומי רגל... לו... שאין לו רגליים. אותו דבר, כשיושבים בבית כנסת, לומדים, מתפללים, הכל יפה. לכיוונים שאני שם העיר אס השם אלמד לך. שם אני רואה את העיר השומיים. כשיוצאים החוצה, ויודעים, בן אדם יושב באמצע הזמן, אבל הוא יודע לצאת החוצה, איך להתנהג, איך להתנהג אי, אי, עם העיר השומיים. הוא אומר, צריך להתאוורר, אבל איך הוא אמר? מה, הבין הם? זה כמו ארסל. ארסל. מה זה? לוקחים סדין משתי עצים ועושים אוידה באמצע. או, מה זה, מה זה אוידה? זה קשור לעץ הזה, קשור לעץ הזה. הוא אומר, אתה קשור לזמן הקיץ, קשור עוד מעט, מגיע זמן עדל, מגיע... באמצע מתנדנדים, אבל צריכים לזהר לא להיקרע וליפול. צריך להיות עם גדורים בירי שמיים. זה שדיברנו במאור בב... הקודש שאומר, ויש ואום בשיטים, בפרשס בולוק, ויש ואום בשיטים ואוכל אום ניזנס אל בני סמויהו. ואומר, מה טרם מספרת בשיטים? מה מעניין איפה הם ישבו? מה, מה בשיטים? אומר, אומר אור החיים שיטים דמלושן שוטי אום ולוקטים. שוטי זה טיול. הם עשו טיולים, מותר לטייל, אבל אומר אור החיים הקודש, הטיול היה חוץ למחנה ישראל. וזה השיא בגורל אל נזנוס אל בנו יסנכרו. בטייל כן, אבל עם גדרים, עם גדורים. עם גדורים. תויסוס אומר בשבס, באיזה דף בשבס, שכלי שני אינה מבשלו. שבשבס דף מ' מבעיס, אומר תויסוס, שכלי שאיני אינה מבשל. למה? כי הכלי הראשון, הדופני הכלי חמים. כשאתה עופר את זה לכלי השני, אפילו שהיה צולדת בו. אפילו שהיה צולד, אבל זה לא מבשל, למה? כי הדפנות של הכלי הם קרים, ולכן הוא לא מבשל, אפילו שהיה צולד. זאת אומרת, הכלי הוא הבן אדם. אם הדפנות הגדרים קרים, אז תיזהר, אז זה לא מבשל. הגדורים צריך להיות בחמימות הכי גדולה. יכול להיות בין הזמן עם כלי שני, אבל עם הדפנות, עם הדפנות זה צריך להיות חם. הדפנות צריך להיות חממות בגדרים, גדרי ישראל. וככה נסיים, אומר, אומר, הוא מביא, הוא מביא משלמן דיבני מגיד, הרב נעימון דרכם מוסר, מביא משלמן דיבני מגיד, ומוצא לה, כתוב השבוע בפרשי, ואיכתם מוששת מצויהם למסעיהם על פי השם, ואי למסעיהם למצויהם. אנחנו כבר בהתחלה על זה, אבל נסיים בזה בעניין שאנחנו עכשיו עוסקים. אומר אדום בן המגיד ככה, שכבר כולם שואלים מה כפל לשון ומה הפוך הלשון. מצויים למעשיהם על פי השם ואלה מעשיהם למצויים. אומר אדום בן המגיד, שהיה פעם יהודי שנפטרה לו, לא עלינו, הכרס בייסוי. והשאיר הבן בחור יתום. והאלמן הזה הקים בשני בית, התחתן עוד הפעם. אבל היא לא הסתדרה עם הבן חורג, לא הסתדרה. עינתה אותו והציקה לו הרבה. האבא האומלל ראה בסבל בנו, ליבו נקרע בתוכו, אבל לא ידע מה לעשות, מה, לא, מה היה לו לא לעשות. עבר זמן הוא שידך שידכ אותו, עם קלו מאיר החרס, והודיע לבן שעוד <laughs> זמן קצר תוכל, לב, תוכל לברך בשמחה גדולה, ברוך שבתורה, נמרון של זה. יקרב זמן הנישואים. יצאו האבא והבן, אומר הדוד המגיד, נסעו בעגלה למקום הקלו, שם לעשות את החתונה. כשהתרחקו קצת מהעיר, שאל החתן את העגלון, כמה פרסאות כבר נסענו מהעיר? ככה שואל החתן את העגלון, כמה פרסאות כבר נסענו מהעיר? אמר, מגניב דובנה, אבל האבא שאל את הבעלה גולה, שאלה אחרת, עוד כמה פרסאות אנחנו מגיעים לעיר, לעיר החדש, למחוז חפציינים? שאל הבן את האבא, למה אני שואל כמה פרסאות עברנו מהעיר? ואתה שואל כמה פרסאות מגיעים להם. אומר הבן לאבא פשוט, אתה לא מכיר מעלה, מעלה של העיר שאתה נושא עכשיו ואתה לא יודע איזה מחותן אתה מקבל, אתה לא יודע איזה, כאלו אתה מקבל, אין לך שמץ והסוגל לדעת עד כמה הצליח השם דרכך. אתה כל השמחה שלך ממוקד בדבר אחד שמה? שעזבת את האימא החורגת ולכן אתה סוף סוף עזבת מי שהציקה לך ולכן אתה שואל רק כמה התרחקנו מהעיר אבל אני האבא יודע טוב לאיזה עיר אתה נכנס, לאיזה משפחה טובה אתה נכנס. מה שאתה קיבלת, לאיזה שמחה, איזה חיים מחכים לך. ולכן אני שואל, עוד כמה זמן נגיע לשם? אז אומר הדובינו, נגיד ככה. בני ישראל, כלל ישראל, לא ידעו איזה מעלה שהם הולכים לקבל כאן את ארץ ישראל. לא ידעו. הם סמכו רק על שהתרחקו ממצרים ובי אבודים. אבל משה רבני כן ידע את המעלה של ארץ ישראל. אז הוא מנה את המסעות לפי קרבה לארץ ישראל, לא לפי הרחוק ממצרים. זה הפירוש בה, איכתב מוישס מויצועיהם למסעיהם. משה רבינו עשה את החשבון למסעיהם לפי המקום שנוסעים אליו, לארץ ישראל. אבל בני ישראל היה באי למסעיהם הם נסעו רק ממישא איפה שיצאנו. כלל ישראל היה באי למסעיהם למויצועיהם. ברוך השם התפטרנו ממצרים, באי למסעיהם למצרים ברור שהם התפטרנו ממצרים. הם <טע> התפטרנו <טע> ממצרים. אבל משה רבינו, ואיר את המשה את מוצאיהם, למעשיהם שנוסעים עכשיו לארץ. עד כאן דברי הדוב נמאי. ממשיך הרב ניימן, הדר כמוסר, ואומר ככה, שאלה מעשה, יוצאים לבין הזמנים, יש יציאה ויש יציאה. יש יציאה אצל, יש אצל אחד, שזה מוצאיהם, התפטרתי מהזמן הזה, מהמשגיח, מהסגורות, <laughs> מוצאיהם. יש אחד שהוא יודע... <שמע> שהיציאה הזאת היא, זה למעשה הם על פי השם, עוד מעט מגיע ילד, מגיע ראש ישון, צריכים לשאול, לגור כוח. יש אחד כשהוא יוצא לבין הזמן, אם כשהוא נוסע, זה למעשה הם על פי השם, כי הוא יודע שצריך לעשות עוד מעט, הוא הולך להיות מעשה הם על פי השם. לגור כוח ולהגיע, לגור כוח ולהגיע, ויש אחד שזה מצוין, <laughs> התפטרנו <laughs> מהזמן. <laughs> בערך ככה, אל <laughs> <laughs> קפונים, להבין לבד <laughs> את ההמשך. ויש אחד שמייכתו מוישה זה מוצאם למעשיהם על פי השם שהעיקר מוצאם אתה יוצא למה אתה יוצא לבין הזמן זה לאגור כוח כי למעשיהם על פי השם כי אני צריך כוח ללמוד טוב על זמן הבא ויש אחד שזה מוים למעשיהם למעשיהם אנחנו בימים האלו כשאנחנו מצפים לבנים בסמיקדוש מקווים מחכים הקדוש ברוך הוא יעזור לנו וזה ב... סיסוי תמיסוס מוסוס כולה מסבלם אליהו, כולה מסבלם אל ירושלים זוי חברויה וזמחוסו. איך שהפרסם לומד פשט זה לא זוי חברויה וזמחוסו כשיבואו, מיד זוי חברויה וזמחוסו. כי כל אחד יש לו קשר עם הקשר שלנו עם בזה ומיד חברויה